יפה. אוקיי, אז הרצאה 4. או שיעור 4. נתחיל מתזכורת, מה ראינו בשבוע הקודם. אוקיי. אנחנו התחלנו לדבר ולהכיר שיטה חדשה שקוראים לה תכנות דינמי. והשיטה הזו היא כלי שמאפשר לנו, מאפשרת לפתור, זה טוב, זה עוזר לנו, חלק מבעיות אופטימיזציה וחלק מבעיות ספירה. Okay. קודם כל זה מצוין, יש לנו כלי שלפעמים עוזר לנו, הוא יכול לעזור לנו כאשר אנחנו פותרים בעיות מינימיזציה, רוצים למזער או למקסם פונקציה מטרה, וגם בעיות ספירה, אם אנחנו פותרים איזושהי שאלה קומבינטורית, רוצים לדעת כמה אובייקטים עם תכונה קיימים. איזה בעיות אפשר לפתור בעזרת תכנות דינמית? אוקיי, אז אפשר לפתור, לנסות לפתור בעזרת תכנות דינמית בעיות אם יש להם תכונה הבאה, וזה הכי קל להדביר בעזרת ציור שנתתי לכם פעם קודמת. נגיד אתם רוצים לפתור בעיה מורכבת אם אין החלטות. בעיה מורכבת, מורכבת, אם אין משתנה החלטה, משתנה החלטה. תחשבו למשל, אתם בעלי מפעל, ואתם צריכים להחליט כמה לייצר כיסאות, שולחנות, ארונות, מדפים, כל מיני דברים שונים, אז צריך לקבל הרבה החלטות כדי למקסם רווח. ואנחנו נגיד, נניח שזאת בעיה קשה, אנחנו לא יודעים מיד להגיד מה הפתרון. אז הרעיון של שיטות דינמי הוא די פשוט, חברים. לפעמים אני לימדתי את זה גם לתלמידי בית ספר, כיתות אחרונות. זה רעיון שאפשר לתפוס. הוא די פשוט. במקום לפתור בעיה קשה אם אין החלטות, ניקח איזושהי בעיה קטנה-קטנה שיש לנו רק החלטה אחת. למשל, אפשר לייצר רק כיסאות, וזהו. בדרך כלל לפתור בעיה קטנה זה פשוט. אחרי שפותרים בעיה פשוטה, בואו נסמן את זה בצהוב, לוקחים בעיה קצת יותר גדולה, ופותרים אותה בעזרת פתרון של בעיה קודמת. נגיד, כאן אפשר לייצר גם שולחנות וגם כיסאות. יש לנו פתרון של בעיה קצת יותר מורכבת, יפה, לוקחים בעיה עוד יותר מורכבת, ואותה פותרים בעזרת פתרונות קודמות. וכך אנחנו ממשיכים, בסופו של דבר יהיה לנו פתרון של כל הבעיה. זה הרעיון. לגישה הזו, לתכונה הזו, קוראים לה אופטימליות לתתי בעיות. אם אנחנו יודעים פתרון אופטימלי לתת בעיה, אז אפשר להתקדם ולפתור בעיה יותר מתקדם. אוקיי, זה בגדול. אז הרעיון הוא די פשוט, אבל מה שחשוב כאן זה לא רעיון, אלא פרטים הקטנים, איך להשתמש ברעיון. זה לא תמיד פשוט. אוקיי. הערה. אוקיי. חברים, אני הדגמתי לכם כאן רעיון, ככה שאנחנו מתקדמים מבעיה פשוטה לבעיה יותר מתקדמת, אתם רואים, משמאל לימין, נכון? זה לא חייב להיות דווקא אנחנו מתקדמים לכיוון אחד, יכול להיות למשל בעיה של תכנות דינמי הבאה. יש לכם איזושהי בעיה מורכבת, אבל יש תתי בעיות, שתי תתי בעיות יותר פשוטות, יש לכל תת בעיה יותר פשוטה, יש עוד שתי תתי בעיות יותר פשוטות, ונגיד כאן אנחנו נעצור. זאת בעיה קשה. בעיה קשה. אז זה בעיה הכי קשה, זה בעיות ביניים, וזה בעיות פשוטות ברמה 3. אז למשל, לפעמים, כדי לפתור בעיה קשה, אנחנו קודם נפתור כל הבעיות הפשוטות שנמצאות ברמה 3. בעזרת פתרון של כל הבעיות הפשוטות שנמצאות ברמה 3, אנחנו נפתור בעיות יותר מתקדמות שנמצאות ברמה 2,
ואז בעזרת פתרון בעיות בינוניות ברמה 2, אנחנו נפתור את הבעיה הקשה. גם ככה זה גם זה רעיון של תכנות דינמי. פשוט סדר כאן הוא קצת אחר. כאן אנחנו מתקדמים אחת אחת, וכאן אנחנו נתקדם רמה רמה. אתם תראו את זה מדי פעם, אבל זה אותו רעיון. פותרים בעיה יותר מסורבלת, בעזרת פתרונות של בעיות יותר פשוטות. אתם רואים אותו רעיון. זה בגדול תכנות דינמי. אז כמו שאמרתי לכם חברים, לא כל שאלה אפשר לפתור בעזרת תכנות דינמי, אין מה לעשות. אבל הרבה שאלות אפשר כן לפתור בעזרת תכנות דינמי, וזה טוב. אחת הבעיות שלא תמיד אתם, מישהו נותן לכם, ייתן לכם בעיה, נגיד בעבודה או מתישהו, אתם לא תמיד יודעים מראש האם תכנות דינמי מתאים או לא. לפעמים צריך לחשוב רק כדי להחליט האם תכנות דינמי תעזור או לא. לפעמים זה לא פשוט, אבל ככל שיהיה לכם יותר ניסיון ויותר הבנה, יהיה יותר קל. פעם קודמת וגם היום אנחנו פותרים בעיות תכנות דינמי בלי הסתברות. זה נקרא תכנות דינמי דטרמיניסטי, אין הסתברות. ומתי שעוד כמה שיעורים אנחנו נראה כמה שאלות על תכנות דינמי סטוכסטי כאשר יש לנו הסתברות. זה שאלות מאוד מעניינות. איך לשחק במשחק הימורים, איך להשכיר דירה, איך לנהל מחסן. תשימו לב, במחסן יש אקראיות. אתם לא יודעים מה יהיה ביקוש. אז אם אתם לא יודעים מה יש ביקוש, אז ביקוש הוא אקראי. אז כדי לנהל מחסן ולפתור שאלת ניהול מחסן בעזרת תכנות דינמי, נעזר בתכנות דינמי סטוכסטי. אוקיי. ודבר אחרון, חברים, שאנחנו עשינו בסוף שיעור קודם, אנחנו התחלנו לעשות, לדבר על שאלה הבאה, אבל לא פתרנו. אוקיי, אז אני מזכיר לכם שאלה שלא פתרנו. שאלה. אוקיי, מציאת מסלול הכי קצר, נגיד מצומת A, מצומת A לצומת B בגרף שכבות, גרף שיש לו שכבות. אוקיי? זאת השאלה שהתחלנו לדבר בשיעור האחרון. אז אני מצייר לכם שוב את הגרף, ואיתו, גרף שאני מצייר עכשיו, איתו אנחנו נעבוד. אוקיי, אז יש לנו צומת A, נגיד בית, ואז אפשר למצוא או לכאן, או לכאן, או לכאן, זה נגיד A1-1, A1-2, A1-3, אלה הצמתים, רמזורים, כן? צמתים, אוקיי. ואז אפשר להתקדם לרמה הבאה, A2-1, A2-2, A2-3, אבל אפשר ללכת לכיוונים שונים, כאן, כאן, ולכאן ולכאן. אתם רואים, זו שכבה הבאה, ואז עוד שכבה, A3-1, A3-2, A3-3. אתם לא חייבים לרשום, כי הציור יש לכם, יהיה לכם ציור. אוקיי? וגם כאן אפשר ללכת לכל כיוון. אני מקווה שאני לא מפספס כיוון. כן, כאן פספסתי לכאן ולכאן. ואז אוניברסיטה או עבודה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים בצומת A, סטארט, ומטרה להגיע לצומת B, פיניש. אתם יכולים להסתכל על הגרף כמו מפה, כן, כבישים, מערכת כבישים. על כל כביש, על כל קשת רשום מרחק שלה. אוקיי, אז למשל כאן זה 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 1, 2, 3, 3 ו-1 כאן, 4, 3, 1 כאן,
שתיים, שתיים, שתיים כאן, אחת, שלוש, שלוש כאן, ואחרון, שלוש, אחת, שתיים. אוקיי, זאת המערכת כבישים, מטרה למצוא מסלול הכי קצר או הכי מהיר מ-A ל-B. תשימו לב, זה גרף מיוחד, יש לו כזאת צורה של שכבות, כן? יש שכבה ראשונה, שכבה שנייה, שכבה שלישית וככה. אוקיי. איך למצוא מסלול הכי קצר מעבודה, מבית לעבודה? היו לנו כמה רעיונות בסוף שיעור ראשון. רעיון אחד היה לקחת כביש הכי זולה ולנסוע שם. רעיון חמדני, גישה חמדנית. תסתכל מה הכי טוב עכשיו וככה תתנהג. וראינו דוגמה שזה לא טוב. זוכרים חברים? לא טוב תמיד להיות חמדני. הנה דוגמה, אני רוצה להזכיר לכם. זה A, זה 1, זה 100. אבל אחרי 1 יש מיליון. ואחרי 100 דווקא יש 1. אז אתם רואים, לא תמיד טוב להיות חמדני. אם אתם נתחילו מ-A, רק שנייה חברים. כן, סליחה. אם אתם תתחילו מ-A ותיפחו קשת הכי זולה אחת, אחר כך תצטרכו לשלם מיליון. ואם לא נהיה חמדני, אז נמצא מסלול הטוב שיעלה לנו 100 פלוס אחד, במקום מיליון פלוס אחד. אז גישה חמדנית לא תעבוד. היה לנו עוד רעיון חברים. לעבור על כל המסלולים, פשוט לעבור כל מסלול וכל מסלול ולראות מה המחיר שלו. נעבור על כל המסלולים ונבחר מסלול הכי טוב. הבעיה הזו היא בעיה קומבינטורית גם, לספור כמה מסלולים יש. ואנחנו ראינו שאפילו בגרף הפשוט הזה יש 27 מסלולים, אבל ברמת עיקרון יכול להיות בגרף יחסית קטן, כמות המסלולים היא מאוד גדולה. ולכן הרעיון הנאיבי לעבור על כל המסלולים הוא יהיה יותר, מדי איטי, הוא לא יהיה יעיל. אז היום אנחנו, עכשיו אנחנו ניקח את הבעיה הזו ונפתור אותה, ביחד בעזרת תכנות דינמית. אוקיי. בואו נרשום את זה. ראינו שאלגוריתם חמדני לא תעבוד, כלומר לא ייתן לנו תמיד פתרון הכי טוב, וגם לא יעיל לעבור על כל המסלולים, כי יש הרבה, ייתכן יש המון מסלולים. כעת נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמי. דינמיק פרוגרמינג. אתם אולי חשבתם או עכשיו חושבים, למה קוראים לכל הדברים האלו תכנות? תכנות ליניארי, תכנות דינמי, נכון? אין פה תכנות, איפה תוכנו? אנחנו כותבים קוד, נכון? אין תכנות. אוקיי, נתנו לזה שם תכנות, כי זה היה נראה להם שם יפה. כי רצו לתת לתחום שם יפה, אז במקום להגיד שאנחנו פותרים בעיות אופטימיזציה, לא יודע מה, בחרו שם כזה יפה, תכנות. אבל בסופו של דבר אין פה ממש תכנות של הקוד, יש פה אולי תכנית עבודה, מה צריך לעשות, אבל תכנות אין זה שם שקצת, בוא נגיד, משקר, אבל בחרו אותו כי זה שם יפה, פרוגרמינג, דינמיק פרוגרמינג, ליניאר פרוגרמינג, קונבקס פרוגרמינג, אבל תכלס אין פה תכנות, אולי יש תכנית, אבל אין תכנות. אוקיי, אז חברים, אנחנו עכשיו ניקח את השאלה ונפתור אותה בעזרת תכנות דינמית, וזה נעשה ביחד, לאט לאט, חשוב להבין ולהדגים את הרעיון. קודם כל, האם יש שאלות
האם ברור מה אנחנו הולכים לעשות? ברור? כן, איגור, אתה יכול רק להראות מה כתבת למטה, שאני אשים... כן, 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 כן. תודה. אני גם יכול להקריא שוב. אז ראינו שהאלגוריתם חמדני לא עובד, וגם לא יעיל לעבור, חסר פה למד, גם לא יעיל לעבור על כל המסלולים, כי ייתכן ויש המון מסלולים. כעת אנחנו נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמי. יפה. חברים, תסתכלו, אני רוצה להסביר לכם בגדול מה אנחנו עושים על ציור, ואז אנחנו נפתור ביחד. חברים, אנחנו נשתמש בדיוק באותה פרדיגמה, באותו רעיון שאתם רואים כאן. תסתכלו. אנחנו קודם כל נמצא מסלול הכי קצר מצומת B לצומת B. חברים, מה זה מסלול הכי קצר מ-B ל-B? אפס. זה אפס. כבר הגענו. זה פשוט. אחר כך אנחנו נמצא כל המסלולים הכי קצרים משכבה זו ל-B. תגידו לי אתם, האם זה יהיה פשוט למצוא מסלול הכי קצר מ-A3-1 ל-B? כן. כן, זה פשוט 3. אני מזכיר לכם, חברים, אנחנו יכולים לזוז רק משמאל לימין. אז זה שלב 2. שלב 3, אנחנו נמצא כל המסלולים הכי קצרים משכבה זו ל-B. זה יהיה קצת יותר מורכב, אבל יהיה קל, כי אנחנו מצאנו את המסלולים הכי קצרים מכאן לכאן. ואתה מוסיף לו מה שמצאת השלב קודם, מינימום. אחר כך אנחנו נמצא המסלולים הכי קצרים מכאן ל-B, יהיה מינימום ממה שהיה קודם, בדיוק כמו בשאלה עם מטבעות. זה יהיה מינימום בין כל האפשרויות פלוס מה שהיה קודם. ואז בשלב האחרון, אנחנו נמצא המסלול הכי קצר מ-A ל-B בעזרת מינימום וחישובים קודמים. זה כל הרעיון. תשימו לב, זה בדיוק אותו רעיון. רק שיש פה פרטים קטנים שכדאי לדייק. אז עכשיו אנחנו ביחד נפתור את השאלה. מוכנים? כן. יפה. אוקיי, יתרון. אוקיי, קוראים, רק שנייה, אני צריך להעתיק פה משהו. איפה זה? אוקיי, בסדר, אני אנסה. אוקיי, אז בואו נעתיק את הציור. ננסה להעתיק. הנה הוא, כן. רואים את הציור, כן חברים? מודבק, יפה. חברים, פתרון מתחיל מסימון. אנחנו שוב חייבים לסמן את הפונקציה שאנחנו רוצים למקסם. אז הנה הסימון. נסמן ב-f(x), אני אגיד לכם עוד מעט מה זה x, מרחק של מסלול הכי קצר, של מסלול הכי קצר, כי אנחנו רוצים מסלול הכי קצר. מצומת x, x זה סתם משתנה, במקום x אתם יכולים להציב כל צומת, אז זה סתם שם, אז fx זה מרחק של מסלול הכי קצר מצומת x לצומת b. זה הסימון חברים, מאוד חשוב להבין אותו ולזכור אותו לאורך כל הפתרון. fx זה מרחק של מסלול הכי קצר מצומת x, x זה צומת כלשהו, אתם מציבים כאן מה שאתם רוצים, עד b. אני רוצה שאתם תגידו לי למה שווה fb. אפס. כולם רואים? נכון. אומרים fb, לפי הגדרה שלנו, זה מרחק הכי קצר מצומת b עד צומת b, זה אפס. זה בעצם יהיה שלב ראשון. חברים, תגידו לי, מה יהיה תשובה סופית? איזה F אנחנו רוצים למצוא? מה אנחנו רוצים למצוא? F של A. F של A? חברים, זאת תשובה סופית. אנחנו רוצים למצוא
מסלול הכי קצר ומרחק שלו מ-A ל-B. אז זאת מטרה. כן, זאת מטרה. ו-FB זה בעצם צעד אחרון כבר. זה צעד אחרון או צעד ראשון בפתרון. זה פשוט. זה תנאי התחלה. תנאי התחלה. ברור? חברים, עכשיו תסתכלו, פתרון יהיה כזה, אנחנו נתחיל לחשב, נחשב f של b, זה קל, 0, אחר כך נחשב f של a3,1, f של a3,2, f של a3,3, אחר כך f של a2,1, f של a2,2, f של a2,3, וככה נמשיך, f של a זה פתרון. אז בסופו של דבר אנחנו נבנות כזאת טבלה. אפשר שאלה? כן. אתה יכול רגע לעלות רגע לסרטוט למעלה? לזה? עשית, כן, עשית את החץ משמאל לימין, אבל אנחנו בעיקרון פותרים את ה... מימין לשמאל אנחנו פותרים, אבל כאילו מהסוף להתחלה. לפי מה שהסברת. לא, זה איך אתה יכול לנסוע. כלומר, אם אתה נוסע במכונית... אז זה הכיוון נסיעה, אוקיי. כן, כן, זה כוונה, כי לפעמים יש אנשים וסטודנטים שאומרים, אולי אתה יכול להסתובב, לנסוע אחורה. לא, לא, כאן אי אפשר להסתובב, אתה תמיד צא כאילו ישר. סבור, תודה. זאת הכוונה. אבל אפשר גם להתחיל, אבל אפשר גם להתחיל משמאל לימין. נכון. זה הערה שנייה, חברים. אפשר לפתור שאלה מהתחלה לסוף, אפשר מסוף להתחלה, זה לא משנה. כי זה רק שמות, אפשר היה לקרוא לי B-Start ו-A-Finish. ברור שמסלול, או כיוון זה, או כיוון הגיע אותו דבר. אבל כן, בואו, נכון. מה שאמרתם נכון. אז חברים, בסופו של דבר אנחנו נבנה את כזאת טבלה. נחשב F של B, זה כבר אתם יודעים מה זה. אחר כך נחשב F3,1, אחר כך נחשב F3,2, F3,3, אחר כך נחשב F2,1, F2,2, כן, לפי שכבות, F2,3, אחר כך נחשב F1,1, F1,2, F1,3, ואז FA, תשובה סופית. צמצמת, כאילו אם היית בודק את כל המסלולים, אז היית בודק שכבות בחזקת צמתים, ועכשיו אתה בודק שכבות כפול צמתים. יפה, יפה. אז תסתכלו, נכון. קודם כל, אם הייתי בודק כאן למשל, אם הייתי בודק כל המסלולים, אז יש לי נגיד N שכבות, וכל פעם זה מתפצל ב3. הסיבוכיות הייתה, בוא נשום ככה. זאת הערה. אם בגרף שכבות יש n שכבות, כאן יש לנו 1, 2, 3, 4 שכבות, או 3, תלוי איך מסתכלים. אם בגרף שכבות, זה לא משנה, שכבות, יש n שכבות. ובכל שכבה יש פיצול ל-K, פיצול זה לכמה אפשרויות אפשר לנסוע, כאן יש פיצול ל-3, נכון? אתם רואים בשכבה זו, זו וזו יש פיצול ל-3. אזי יש K בגובה N, אולי בגובה N מינוס 1 זה לא משנה, מסלולים שונים. מסלולים שונים. חברים, זה המון. אם יש לכם פיצול ל-5 ויש לכם 10 שכבות, זה 5 בגובה 10, זה יותר ממיליארד, 5 כפול 5 כפול 5 10 פעמים, אז זה לא טוב. תכנות דינמי תצטרך, בואו ככה, בתכנות דינמי נחשב או נבצע K כפול, כמה יש לנו אמרנו? N שכבות כפול K כפול N, חישובים, משהו כזה, בערך. חברים, איזה מספר יותר קטן? K בגובה N או K כפול N? עבור N ו-K גדולים, מי יותר קטן, מי יותר זול לחישוב? K כפול N. אז זהו, אתם רואים, יש פה יתרון אדיר. אולי
בשאלה הקטנה הזו אתם לא תראו יתרון. כי גם 27 מסלולים זה לא כל כך הרבה. אבל עוד פעם, תחשבו במצב אמיתי ש-K גדול ו-N גדול, זה מספר שאתם לא יכולים לטפל בכל אפשרויות, וזה מספר בסדר, תשמעו, K זה 5, N זה 10, זה 50. 50 זה קל. 5 בגובה 10 זה יותר ממיליארד, זה קשה. אז תכנות דינמי נותן לנו רעיון, נותן לנו יתרון. אוקיי, זאת הייתה הערה. בסדר, זה אנחנו נראה בסוף. אז חברים, עכשיו, כדי לקבל פתרון, אנחנו צריכים למלא את הטבלה. מתחיל מ-FB, ת-ת-ת-ת-ת-ת, נתקדם, בסוף יהיה לנו FA, תשובה סופית. ו-FB אתם כבר אמרתם, זה 0, אפילו אין פה מה להגיד. אוקיי. חברים מוכנים? אני רוצה שאתם תעזרו לי, ותעזרו לי עם F של A3-1. האם פה צריך משהו לבחור? שלוש. לא, קודם כל זה, אבל אין בחירה, נכון? כאן אין בחירה. המסלול הכי קצר זה 3. חברים, ושוב, כמו בשיעור קודם, אנחנו רושמים בסוגריים מה ההחלטה שלנו. כאן ההחלטה היא למצוא ככה למטה בלחסון, אני אעשה כזה חץ. נוסעים למטה בלחסון. אנחנו רושמים בסוגריים החלטה, כדי שאחר כך נוכל לשחזר גם מסלול נסיעה. אנחנו לא רוצים רק אורך מסלול, אנחנו רוצים גם לדעת איך לנסוע, מה המסלול הכי קצר. אז אנחנו בסוגריים תמיד רושמים איך לנסוע. אז כאן אין ברירה, יש רק נסיעה אחת, ואורך מסלול 3. חברים, מה המסלול הכי קצר מ-A3-2 ל-B? אחת לנסוע ישר. אחת, אני קצת אגדיל, יהיה לי יותר קל לכתוב, נוסעים ימינה. A3-3, עוד פעם, גם כאן אין ברירה, נוסעים 2, קצת למעלה. אוקיי, עד עכשיו זה היה פשוט ומיידי, כי לא הייתו לנו ברירות. כאילו, פשוט תיסע, אין לך מה לבחור. עכשיו מתחיל חישוב. עכשיו נגיד ב-A2-1 אנחנו צריכים להחליט לאן לנסוע. אפשר לנסוע או לכאן, או לכאן, או לכאן. בואו נעשה את זה שוב למטה ביחד ונבין, חשוב עכשיו להבין את הרעיון. כעת נחשב FA2-1. בואו ניקח ציור. וכאן חברים, תנסו להבין, להחשיב ולהבין. יכול להגדיל קצת את המספרים האלה? מה אתה אומר? מה אתה אומר? קצת להגדיל, כי אני רוצה להציג את המספרים האלה. להגדיל, מספרים, כן. בואו נגדיל. כך יותר טוב? כן, קצת יותר טוב, תודה. חברים, תסתכלו. תזכרו את הפתרון עם מטבעות. אתם זוכרים? מה אמרנו על מטבעות? אתם קודם כל בוחרים מה המטבע הראשון. גם כאן חברים, אתם בוחרים מה הצעד ראשון. חברים, מה כאן יכול להיות צעד ראשון? או לנסוע לכאן. 4 ועוד A31. כן, אבל קודם כל בוא נתקים, נכון, אתה צודק. קודם כל צעד ראשון יכול להיות או להגיע לכאן, או לנסוע לכאן, או לנסוע לכאן. נכון? אז בעצם יש לנו כאן 3 אופציות. אני רוצה להדביר לכם ממש בפירוט. או שאתם נוסעים ישר ומגיעים ל-A31. זה נותן משהו. נכון? או שאתם נוסעים ככה, ומגיעים ל-A3-2. זה גם נותן משהו. או אתם נוסעים ככה, ומגיעים ל-A3-3. כן, בואו נעשה את זה קצת פחות. זה גם נותן משהו. חברים, תגידו לי בבקשה אתם, איזה אופציה תבחרו משלושת אלו? זאת שמה ייתן? מינימום. מינימום, כי אנחנו רוצים מרחק הכי קצר. אז משלושת האופציות, אנחנו נבחר מינימום, כמו עם מטבעות. זה נותן משהו, זה נותן משהו, אנחנו רוצים אופציה הכי זולה. ומישהו מכם כבר אמר, נכון, רק לא שמתי לב, מי? אם אנחנו נוסעים לכאן, מה אנחנו עושים? שבע, זה קודם כל יש 4, נכון? זה נסיעה, מכאן לכאן זה 4.
ועוד מה שקיבלנו פעם קודמת, יפה, פלוס המשך, משתמשים בפונקציה F, פלוס מרחק מ-A3-1 ל-B, יש לנו לזה סימון. אנחנו נוסעים 4, פלוס המשך, המשך זה A3-4, זה יש לנו בטבלה, זה 3. זה 3. אז כאן סך הכל זה 7. חברים, יכול להיות שרצינו למצוא ל-A3-2. זה עולה לנו 3, נסיעה, פלוס המשך, F-A-3-2. F-A-3-2 כבר כחושף, הוא מצפיע בטבלה, ושם רשום 1. אופציה שלישית, אפשר למצוא ל-A3-3. זה עולה לנו 1, פלוס המשך, F-A-3-3. F-A-3-3 זה 2. אז קיבלנו כאן 7, כאן קיבלנו 4, וכאן קיבלנו 3. אז 3 אתה ממלא בטבלה שעשינו למעלה. אז נכון, אז F-A-2-1 שווה 3. בוא בסוגריים נשום לאן צריך לנסוע, לאן צריך לנסוע? A-3-3. אז זה מה שאני ארשום בטבלה. המרחק הכי קצר מ-A2-1 הוא 3, וכדי לממש אותו, חייבים לנסוע ל-A3-3. אז זה מה שאנחנו רושמים בטבלה. 3, וטיסה ל-A3-3. תסתכלו שוב בבקשה ותראו שאתם מבינים. ועכשיו, אם לא הבנתם עד הסוף, אנחנו נתרגל את זה שוב. איגור, אז אולי גם את החצים בטבלה תשנה לאן שאתה נוסע. כן, בואו נשנה. בגדול, כבר אין, כאן אין ברירה, אבל בואו נשנה, שיהיה לנו תקיף אחיד. אז מ-A3-1 אנחנו עושים פשוט ל-B, זה פשוט. אבל ככה שנהיה אחידים. אוקיי, תודה. תסתכלו בבקשה בנוסחה שוב, חברים. אם זה ברור, או כמעט ברור, או חצי ברור, זה טוב, כי אנחנו עוד מעט נחזור על כל זה בחישוב הבא. אם זה בכלל לא ברור, אז תשאלו שאלה. אבל אם זה נראה לכם ברור, לפחות חצי, זה טוב. נראה ברור, חברים? כן, פשוט, בינתיים. אתם עדיין רושמים? עוד קצת? יש לי שאלה. כן? את צריך לגעת בכל הנקודות, או שפשוט, או שלא חייב? אתה צריך להסתכל, אתה נמצא כאן. אתה מסתכל לאן אתה יכול לזוז, צד אחד. אז כל אפשרויות לזוז צד אחד, אתה מסתכל. אתה יכול לזוז או לכאן, או לכאן, או לכאן. כאשר אנחנו נחשב A1-1, אז יש לך 3 אופציות להמשיך. כאן, כאן, או כאן. אז כל פעם אתה מסתכל מה יכול לקרות בצד אחד. הבנתי, אבל לא צריך לגעת בכל הנקודות, לא צריך להיות בכולם. לא, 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 רק... צעת אחת, לאן אתה יכול לזוז? הבנתי, סבבה, תודה. תודה. אוקיי, חברים, אז בואו ביחד ננסה FA22, ואחר כך אתם לבד תנסו FA23. אוקיי, אז FA21. A22. גם מ-22 יש 3 אופציות. ניקח אופציה שתיתן לנו מינימום. אנחנו מדברים על מרחק הכי קצר. כן, אז יש לך או להגיע ל-3-1, או 3-2, נכון, או 3. נכון, אז או שאני לוקח 2, נוסע 2, ומגיע A3-1. אז כאן יש 2, פלוס F-A-3-1, וזה כבר חושב קודם, זה 3. זאת אופציה ראשונה, 2 פלוס המשך 3. אופציה שנייה למצוא ל-A3-2. זה עולה לנו 2 פלוס המשך. אז זה 2 פלוס F-A-3-2, שזה 1. אופציה שלישית, תסתכלו חברים, בואו נגדיל קצת שתראו יותר טוב. אנחנו נשים כאן למטה, זה 2 פלוס 2, זה 2 פלוס המשך. אז זה 2 פלוס F-A-3-2.
שלוש, שלוש. זה היה שווה לשתיים. מינימום שלוש. אוקיי, יפה. אז בואו רק נבדוק. כאן יש חמש, שלוש, וארבע. אז מינימום הוא שלוש, הוא כאן, וצריך לנסוע ל-A3-2. אז זה שווה שלוש, ונוסעים ל-A3-2. ממלאים את זה בטבלה. שלוש, A, שלוש, שתיים. אתם רואים, אנחנו כמעט הגענו למטרה, עוד כמה יש פה? חמישה חישובים, וזהו. אז קודם כל תרשימו, ואז אני אבקש מכם לעשות לבד חישוב ל-A2-3, כדי שאתם תראו שאתם מבינים. מי שסיים A2-3, בבקשה תתחילו לחשב A3-2, המרחקים כאן 1-3-3, בואו נגיד. да 1 3 3 בסדר אז בבקשה חשבו מרחק עבור FA 3 3 2 3 סליחה FA 2 3 המרחקים כאן 1 3 3 בסדר אז מי שחישב בבקשה תעשו חישוב עוד מעט אני אעשה copy paste תחשבו בבקשה F A 2 3 והנה מפה שלנו אוקיי קוראים בבקשה לחשב FA. מה המספר שם? אני לא רואה ב-A2-3, הצומת זה 3, מעליו זה 3 ו-1? יש פה 1, 3, 3. 1, 3, 3. סבבה. אוקיי, אז תנסו בבקשה לבד, אנחנו ביחד נשווה. אני גם אקח טבלה, שיהיה לכם טבלה מול העיניים. רק שנייה. שכל אחד יהיה לכם מול העיניים, בואו נזיז אותו. בסדר חברים, אז תנסו בבקשה לחשב FA2-3 בצורה מסודרת. מינימום, ערכים, כמו שעשינו. אתם יכולים לכתוב בצ'אט. בינתיים תרשמו בצ'אט, בסדר? נגיד את התשובה כאילו? תרשום בצ'אט, בינתיים תרשום בצ'אט, כן. בואו נחכה לכל אנשים, לפחות לחצי אנשים נחכה. אוקיי. אתם יכולים גם לרשום לאן לנסוע, מה המרחק ולאן לנסוע. אפשר, זה שתי דברים אותו דבר. סליחה, זה כן, או זה או זה. אוקיי. תודה חברים, מי שכתב מצוין. אוקיי, תודה טניה. אני רואה שכולכם קיבלתם אותה תשובה. זה מרמז שאתם צודקים. יפה, אז מי שעדיין עושה תעשו, אני בינתיים אתחיל לכתוב, בסדר? ואנחנו נשכו. בסדר, אז תשלימו רק, מי שעושה חישוב תשלימו את זה, אנחנו בינתיים רושמים ביחד. יפה, יפה. מי שכתב תודה רבה חברים. אז באמת, במקרה ראשון קיבלנו 4, באופציה שנייה קיבלנו 4, במקרה אחרון 5. אז מינימום הוא 4, כמו שכתבתם. אז אפשר למצוא או ל-A3-1 או ל-A3-2, כמו שאמרתי לכם, אנחנו שירותי נרשום בסוגריים משהו, כדי לא לרשום כל אפשרות מתאימות, אז בואו נרשום כאן 4. ונגיד בוא נבחר A3-1 שרירותי A3-1 כמעט לא רואים רק שני ניקח לא עדיף לרשום את שני התשובות לא, כי יכול להיות גם 10 תשובות מתאימות באופן כללי אתה לא תרשום כולם
אבל כדי לדעת מה דרך הקצרה, אתה לא צריך לדעת כאילו את כל האופציות. לא, מספיק, תסתכל. אם אתה רוצה לדעת מה המסלול הכי קצר, מספיק לך המסלול הכי קצר אחד, נכון? אוקיי. קודם כל אתה שואל, שנייה, בוא נשום, רק שנייה חברים. שאלה טובה אתה שואל, רק שנייה. אוקיי, אני אקטים קצת כאן. קודם כל שאלת שאלה יפה, אני רוצה קצת להגיב אתם כמה דברים. 3%, בסדר. חברים, תסתכלו. מישהו שאל, אפשר אולי לישון בסוגריים כל האופציות, ואז אנחנו בסוף נדע כל המסלולים הכי קצרים. האחת הבעיות שיכול להיות שאנחנו נקבל שיש כל כך הרבה מסלולים הכי קצרים שאתם לא, לא תרצו לדעת אותם. אם אני אגיד לכם שיש מיליון מסלולים הכי קצרים, מה תעשו עם זה? צריך לשמור אותם, לשחזר אותם. אנחנו פותרים שאלה, אנחנו רוצים לדעת מה אורך מסלול הכי קצר ומהו המסלול. אם יש יותר, בסדר, נפספס אותם. לפעמים אולי צריך לדעת כל המסלולים, אבל אנחנו נסתפק במסלול אחד. אוקיי, בואו רק נשום כאן, אז כאן זה 3-1. 3-1. יפה. חברים, נותר לחשב A1-1, A2-2, A1-3 ואז FA. בואו נעשה את זה ביחד. זה אמור להיות מאוד פשוט. אותו רעיון. F, A, 1-1, רק תבדקו אותי, בסדר? כי יש פה הרבה מספרים, באמת קל לטעות, כאשר מציבים. זה מינימום. או אנחנו עושים 2 פלוס המשך F2-1, או אנחנו עושים 3. F2-2 פלוס F2-3. נכון. או ש2 פלוס F. A2-3. תשימו לב, בגלל שיש לנו, אנחנו משתמשים בשיטת תכנות דינמי, כל אלו כבר חושבו. כן, כתבתי כאן לא נכון, זה A, מה כתבתי כאן? זה F, A2-1. כל F'ים כבר חושבו. F, A2-1, זה 3. זה חושב. F, A2-2, 3, חושב. F, A2-3, 4, יש לנו. יש פה מינימום בין מה? 5, 6 ו-6. מה המינימום? 5. 5, צריך למצוא ל-A2-1. 5, A2-1. בואו נגדיל את זה, אני אנסה לכתוב שיהיה ברור. אז כאן ככה 5, צריך למצוא ל-A2-1. אני מקטים. אוקיי. עכשיו A2-2. חברים, רק אם אתם לא מספיקים, תגידו לי בבקשה, בסדר? F, A, 1-2. זה מינימום. אין אפשרויות, יש פה 2-1-2. אז אפשר 2 למצוא ל-F, A2-1. או למצוא ימינה אורך הוא 1 פלוס F A 2-2 זה המשך, או אפשר מכאן למצוא למטה זה גם 2 F A 2-3, נכון? 2 פלוס F A 2-3. כל F'ים קודמים כבר חושבו, זה שווה 3, זה שווה 4. נכון, וזה שווה 4. אז סך הכל, איבר ראשון זה 5, איבר שני זה 4, ואיבר אחרון זה 6. מה המינימום, חברים? 4. כולם רואים, מינימום הוא 4, וצריך לנסוע ל-2-2. אז מינימום הוא 4, נוסעים ל-A2-2. בואו ננסה לשום את זה בטבלה. 4. A2-2. אתם רואים? עוד שתי חישובים ויש לנו מסלול הכי קצר, וגם אורך שלו. אני מחכה דקה עד שאתם תבדקו, תרשמו, ואנחנו ממשיכים. אם אתם כבר סיימתם, תעשו חישוב, תמשיכו, אל תחכו, בסדר? אני רוצה רק לחכות שאנשים אחרים יספיקו. אבל אתם יכולים להמשיך. אז F, 1-3, F, 1-3,
אנחנו כאן, יש פה 3, 1, 3. אז זה מינימום. כאן יש 3 פלוס F, A, 2, 1. אחר כך יש 1. 1 פלוס F, 2, 2. F, A, 2, 2. 3, F, 2, 3. פלוס F, A, 2, 3. ועוד פעם, בגלל שאנחנו משתמשים בתכנות דינמי, כל F'ים קודמים חושבו. אז כאן יש לנו 3, כאן יש לנו 3, וכאן יש לנו 4. אז 3 פלוס 3 זה 6, 1 פלוס 3 זה 4, ו3 פלוס 4 זה בכלל 7, אז מינימום הוא 4, וצריך למצוא ל-A, 2, 2. נכון? זה המינימום. 4, A, 2, 2. אני מקטין, אתם רואים חברים, נשאר לנו רק חבר אחרון. A. גם כאן יש 3 אופציות, צריך לקחת אופציה הכי קטנה. אוקיי, אני אחכה דקה שאתם תרשמו, ואנחנו ביחד נעשה F, A. אתם מוזמנים כבר לעשות לבד. אוקיי, זה לא B, זה 1, 3, כן? אני משלום את זה יותר יפה. A, 1, 3. אוקיי, נשאר לנו F, A, שזה ייתן לנו פתרון, חברים. בואו נגדיל קצת. נקטין. הנה, F, A. זה מינימום. ויש לנו 3 אפשרויות. 2, 3, 1. 2. 3, 1, פלוס המשך, F, A, 1, 1, F, A, 1, 2, F, A, 1, 3. מינימום 5. אוקיי, בוא נראה, F, A, 1, 1, 5, F, A, 1, 2, 4. כאן צריך לא למהר כדי לא לטעות, לבדוק וזהו. FA 1, 3, גם כן 4. אז 2 פלוס 5, 7, 3 פלוס 4, 7, 1 פלוס 4, 5. חברים, אנחנו יודעים שמסלול הכי קצר מ-A ל-B הוא 5, ולאן צריך למצוא? A 1, 3. אז כאן יש לנו 5, A, 1, 3. ובואו נשים פה צבע, כי זאת התשובה. חברים, עכשיו אתם יודעים, פתרתם בעזרת תכנות דינמי, שאורך המסלול הכי קצר מ-A ל-B הוא 5. יכול להיות יש כמה מסלולים, אבל מה שאנחנו יודעים, הכי קצר זה 5. התשובה השנייה החשובה, איך למצוא כדי לקבל 5, נכון? 5, אבל איך למצוא? כדי לדעת איך למצוא, אתם מסתכלים מה כתוב בסוגריים. אם התחלתם ב-A, לאן צריך למצוא, חברים? מה כתוב בסוגריים? A1-3. אז צריך למצוא ל-A1-3. מגיעים ל-A1-3, לא כתבתי כאן A. מה כתוב כאן, ליד צריך למצוא? A22. צריך למצוא ל-A22. מגיעים ל-A22, איפה זה? כאן, אופה, לא ככה. שנייה. מגיעים ל-A22, וכאן כתוב ליד צריך למצוא, ליד צריך למצוא? 2-1. לאן? זה 2-1, כי אחר כך יש עוד פעם ש-2-2, אז נשארים, ואז נשים ל-A21. לא, כתוב כאן ל-A3-2. רגע. נכון? נכון, רגע. אז נראה לי שאתה צודק. אז A3-2. אופס. אז נשים ל-A3-2. אז עכשיו אנחנו ב-3-2.
ומ-3-2 כתוב תיסע לבי. זה המסלול הכי קצר. מה האורך שלו? 1, 2, 3, 4, 5. זה המסלול הכי קצר. יכול להיות, יש עוד מסלול הכי קצר, באורך 5, אבל אין יותר קצר. אז תראי דוגמה, ככה, מי שתיסע ככה, זה מינימום, ומינימום שווה ל-5. ואיגור, זה גם נחשב המסלול האופטימלי, נכון? נכון. אופטימלי. נכון, אין יותר טוב. כאילו גם אם תיקח עכשיו נניח שיטה אחרת, לא תכנון דינמי, תהיה לך, אמור לצאת לך אותו דבר. 5, הוא ייתן לך 5. תסתכל, יכול להיות יש עוד מסלול 5. יכול להיות יש כמה מסלולים באורך 5. כן, כאילו המספר 5 הוא המספר הכי מינימום. נכון, נכון. קוראים, יש לי שאלה, האם כולם הבנתם איך שהחזרנו מסלול, זה חשוב. או להסביר שוב, תגידו. קוראים, אור, טניה, הבנתם? מעולה, מעולה. כן, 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 תודה. עכשיו צריך לרשום תשובה סופית, כי פתרנו, אבל לא רשמנו תשובה. תשובה סופית. אורך. המסלול. הכי קצר, מה? חמש. אחד. מהמסלולים, אנחנו לא יודעים, אולי יש עוד מסלולים קצרים באורך 5, אבל אחת אנחנו מצאנו. אחת מהמסלולים הכי קצרים, ומה שכתבנו כאן הוא זה, A1-3, בוא נרשום אותו, A1-3, A2-2, A3-2, A2-2, A3-2, B. זאת תשובה סופית. אורך המסלול הכי קצר 5, ואחת מהמסלולים הכי קצרים זה המסלול. מ-A נוסעים ל-A1-3, מ-A1-3 נוסעים ל-A2-2, ואז ל-A3-2, ואז B. איגור, ה-X'ים תמיד יהיו נתונים, נכון? אחרת אי אפשר לפתור את השאלה הזו בעצם. מרחקים. כן, הגדרנו אותם כ-X'ים, אמרנו ש-X זה בעצם ה... לא, X זה סתם צומת, תסתכל. X זה פשוט שם שאתה מציף כאן. מה זה? בוא נסתכל, איפה X? FX זה מרחק של מסלול הכי קצר מצומת X. X זה סתם שם. המרחקים יהיו נתונים. בלי מרחקים, תסתכל, מה צריך כדי לפתור שאלה? כדי לפתור שאלה אתם צריכים מפה, לדעת איך נראית מערכת כבישים, וגם לדעת מרחקים. בעצם את, את ההסתעפות הזאת בעצם. זה, מה שבציור כאן, את זה צריך להיות נתון. נכון. זה. וגם צריכים להגיד לך איך אפשר לנסוע. אני אמרתי לכם שכאן אפשר לנסוע משמאל לימין. יכול להיות יש כללי משחק אחרים. לא יודע, אפשר אולי להסתובב, לנסוע חזרה. אז בעצם צריכים לתת לכם שאלה. נתוני משחק, מה אפשר לעשות, מה אי אפשר. תודה. אוקיי. אז אתם רואים חברים, השתמשנו ברעיון של תכנות דינמי, פתרנו את השאלה בשלבים, מהסוף, קצת התקדמנו, ואז היה לנו פתרון מהתחלה. כמובן אפשר היה לפתור בכיוון הפוך, אבל זה לא משנה, לא משנה כיוון, אז לכן זה לא משנה. אוקיי. איגו, אתה יכול רגע להוריד לתשובה הסופית שאני אסביר כן, שם? כן, כן. תודה. אני קורא, אורך מסלול הכי קצר 5, אחת מהמסלולים הכי קצרים זה זה. אולי יש עוד, אבל בסדר, בדרך כלל מספיק לנו אחת. זה 2. תודה. אוקיי. אוקיי, כמה הערות? הערות. בעצם שאלה פתרנו, אבל בואו קצת נדון בה. נוסחה כללית, חברים, תשימו לב, אנחנו רשמנו כאן נוסחאות, נכון? אבל כל נוסחה הייתה ספציפית לחישוב.
F1, 1, ככה, F1, 2, ככה. מה נוסחה כללית? בואו ננסה לשאול נוסחה כללית. נרשום נוסחה כללית ל-FX. למה אתם צריכים נוסחה כללית? אפשר להבין בכל מסלול. נכון. קודם כל, תסתכלו, אם אתם קוראים סייפר בתכנות דינמי, אופטימיזציות, בדרך כלל בספרים רושמים נוסחה כללית, ואז מחבר חושב שכל קורא יודע לקחת נוסחה כללית ולהציב בה כל דבר שונה. אז נוסחה כללית זה בעצם, בתוך שורה יש לנו פתרון. אז בואו ננסה לשאול נוסחה כללית כאן, אתם תראו זה יחסית פשוט. מה זה fx? מרחק הכי קצר מ-x ל-b. fx זה מינימום על כל y שהוא שכן מימין, מימין של x. אם אנחנו נמצאים בצומת x, אפשר להתקדם ימינה ל-y, אז זה מינימום על כל y שהוא שכן מימין של y. מה יש כאן? יש פה מרחק, d זה מרחק בין x ל-y, אנחנו זזים מ-x ל-y, ואז צריך להמשיך מ-y, חברים, זאת הנוסחה. על כל אחד של שכנים של x שנסמן אותם ב-y, אפשר לזוז מ-x ל-y, וזה מרחק בין x ל-y, מרחק מ-x ל-y, ואז צריך להמשיך מ-y, זאת נוסחה כללית. בסופו של דבר, מה שאנחנו עשינו, השתמשנו בה בצורה סמויה, אבל זאת נוסחה כללית. מ-x אפשר לזוז לכל שכן מימין של x, y, זה מרחק מ-x ל-y, ואז המשך, f-y. אם תקראו ספר, בספרים כתוב ככה, הם לא מפרטים יותר מדי כל החישובים, הם פשוט כותבים נוסחה, ואז נותנים תשובה סופית. אז זאת נוסחה כללית. האם אתם מבינים את הכתיב? כן. מינימום על כל y שהוא שכן מימין של x, מרחק מ-x ל-y, ואז המשך, מרחק מ-x ל-y, וזה בעצם המשך מ-y עד הסוף. אוקיי, זאת הערה אחת. אחרי הערה שתיים נצא להפסקה. חברים, הערה שתיים אומרת דבר הבא. חברים, תסתכלו, אנחנו פתרנו את השאלה עבור גרף עם כזה מבנה של שכבות. כלומר, אם הייתי נותן לכם גרף, למשל כזה, זה הגרף, כן? אלו צמתים. אלו צמתים, כן? אז גם זה גרף שכבות, גם אותו, אם היה אפשר לזוז בכיוון אחד, נגיד משמאל לימין, גם כאן יכולתם לפתור בעזרת תכנות דינמית. שלב ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. אז בעצם שיטה שראינו כאן היא מתאימה לגרף שכבות, אבל היא לא מתאימה לגרף כללי. אם הייתי נותן לכם גרף בלי שכבות, אז השיטה הזאת לא הייתה מתאימה. זה חדשות רעות. בואו נשום את זה. הפתרון שראינו מתאים לגרף שכבות, כן, שיש לו כזה מבנה של שכבה אחרי שכבה, אבל לא מתאים לגרף כללי. זה נשים פה סמייל עצוב, כי זה לא טוב. אוקיי, אז פתרון שראינו מתאים לגרף שכבות, שכבות, אבל לא מתאים לגרף כללי. גרף, הנה דוגמה לגרף כללי. אתם יכולים לנסוע בשני כיוונים, חזרה, כן? לא יודע, סתם אני מצייר, אלו צמתים, כן, זה סתם ציור, הנה משהו כזה. אתם רואים, חברים, כאן אין שכבות. אתם לא יכולים כאן לקחת ולחלק לשכבות כמו שגרף שכבות. כי אין פה שכבות, זה גרף כזה מובנה,
יש פה הרבה מעברים, אתם לא יכולים לעשות הפרדה לשכבות. אז הפתרון שלנו לא יעבוד כאן, איך מוציאים משחק, איך מוציאים מרחק הכי קצר בגרף כללי, איך מוציאים מרחק או מסלול, מסלול הכי קצר בגרף כללי. חברים, כאן צריך תכנות דינמי, כאן אפשר להשתמש בתכנות דינמי, אבל תכנות דינמי שיטות אחרות, כאן אנחנו נלמד, קיים מה שנקרא אלגוריתם ביילמן-פורד, זה שני אנשים, ביילמן ופורד, וגם אלגוריתם דייקסטרה, הם מאפשרים למצוא מסלול הכי קצר בגרף כללי, גם בגרף שכבות, גם לא בגרף שכבות, הם עבדו עבור כל הגרף, גם ביילמן-פורד וגם דייקסטרה. זה אנחנו נלמד, אבל לא היום, בסדר? אז בגרף כללי אפשר למצוא מסלול הכי קצר, בעזרת תכנות דינמי, אפשר למשל להשתמש באלגוריתם ביילמן-פורד או באלגוריתם דייקסטרה. אז יש משהו יותר מתקדם ממה שראינו היום, שמאפשר למצוא מסלול הכי קצר גם כאן. אוקיי. האם יש שאלות, חברים? יש לי מישהו שאלות? בסדר, אז בואו ניקח 20 דקות, בבקשה תחזרו ב-11:40, תזכירו לי להפעיל הקלטה אם אני אשכח, בסדר, אני שם הקלטה על פאוזה. אוקיי. אנחנו ממשיכים היכרות שלנו עם תכנות דינמי. עכשיו אנחנו ניקח שאלה של מציאת תכנית ייצור אופטימלי במפעל. שאלה שיותר קשורה לתחום שלכם. כן? יש מפעל, מייצרים דברים ורוצים לייצר אותם בצורה אופטימלית שימקסם את הרווח. אז דוגמה. ניתן לה שם. כן, הפעלתי הקלטה? כן. כן. תכנית ייצור אופטימלית. אופטימלית. עוד הערה אחת שאני שכחתי להגיד לפני הפסקה. חברים, אנחנו פותרים את השאלות תכנות דינמי במחברת, כי אנחנו לומדים להבין מה זה תכנות דינמי. בפועל כמובן בעבודה מחשב פותר, הבן אדם שעוסק באופטימיזציה או בחקר ביצועים הוא בסופו של דבר צריך להגדיר בעיה ולמצוא נוסחאות ואז הוא נותן את הנוסחאות למתכנת ומתכנת עושה קוד שפותר את הבעיות. בפועל לא פותרים היום את הבעיות ביד במחברת, מחשב עושה, אבל אנחנו כאשר אנחנו לומדים פותרים את השאלות באופן ידני, זה שלב למידה. אוקיי, אז תכנית ייצור אופטימלית. אז בואו נפתור שאלה הבאה. במפעל, ניתן לייצר, אני אבנה טבלה, בסדר? אפשר לייצר כיסאות, שולחנות, או ארונות. אנחנו נסתפק בשלושה מוצרים, אבל תחשבו שיכול להיות 100 מוצרים, 1,000 מוצרים, זה יכול להיות משהו מאוד מאוד גדול. אוקיי, אז זה מה שאפשר לייצר. ובואו נרשום בטבלה מה נתון לנו. אז קודם כל רווח פר יחידה. רווח. כל כיסא נותן רווח 3, כל שולחן נותן רווח 7, וכל ארון נותן רווח 10. יחידה, כן, רווח עבור יחידה. זה רווח. זה מה שאנחנו מייצרים. זו דוגמה. אוקיי. חברים, אם אין אילוצים, השאלה היא פשוטה. תייצר מקסימום שאתה יכול, תייצר אינסוף שולחנות או ארונות, ותקבל רווח אינסופי, נכון?
בדרך כלל מה שמגביל אותנו ברוב השאלות שקשורות לחיים שלנו, אילוצים. יש תמיד הגבלות. גם כאן יש אילוצים, חברים. כדי לייצר כיסא, צריך עובד אחת, אז כאן יש עובדים. במודע הבא אנחנו רושמים עובדים. עובדים. אז כדי לייצר כיסא צריך עובד אחת. כדי לייצר שולחן צריך שתי עובדים. וצריך, כדי לייצר ארון צריך שלושה. ומפעל הוא קטן, במפעל יש סך הכל 11 עובדים. סך הכל 11 עובדים. עובדים. אוקיי? בעצם זה הסיפור. אז יש עובדים. נתון רווח שאפשר לקבל, ואלו המצרים שאפשר לייצר. מה רוצה לדעת בעל מפעל? הוא רוצה תכנית ייצור, כמה לייצר מכל פריט, כך שרווח יהיה מקסימלי, נגיד זה רווח תוך ימי, כן, כמה אפשר לעשות תוך יום. אוקיי. אז זאת השאלת אופטימיזציה, חברים. הוא רוצה לעשות משהו, כך שרווח שלו יהיה מקסימלי. אוקיי. אז בעל מפעל, בעל המפעל, רוצה למקסם, למקסם רווח. הגיוני, נכון? רווח למקסם, הוצאות למזער. אז בעל המפעל רוצה למקסם רווח. כלומר, הוא רוצה לדעת כמה פריטים מכל סוג לייצר כדי למקסם רווח, כך שרווח יהיה מקסימלי. אז זאת בעיה אופטימיזציה, חברים, שאנחנו רוצים לפתור. ועוד פעם, חברים, אנחנו פותרים בעיה פשוטה עם שלושה פריטים, אבל זה בעצם נותן לכם הבנה שבעיה מורכבת יכולה להיות הרבה יותר מסורבלת. יש יותר פריטים ויש גם יותר אילוצים. יש אילוץ על ביקוש, יש אילוץ על שטח פנוי, יש אילוץ על עובדים, יש הרבה הרבה אילוצים, ובסופו של דבר רוצים לדעת כמה לייצר כדי למקסם רווח. איגור, שאלה? כן. זה בהנחה שהעובדים פה עובדים במקביל, או עובדים אחד אחרי שני בתחנות? לא, במקביל, זה בתוך יום. כן, בתוך יום. כן. זאת אומרת, כל האחד עובדים, אפשר להסיק אותם, כל אחד עושה משהו אחר. כן, כן, כן. בריד אחר. אוקיי. וזאת שאלה בלי הסתברות, עדיין אנחנו בתכנות דינמי דטרמיניסטי, אתם רואים, אין פה הסתברות, לא הזכרתי הסתברות. אוקיי. בואו נתחיל מרעיונות נאיביים, מגישות נאיביות שלא יעבדו, אבל בכל מקרה. יכול להיות מישהו מכם אומר או חושב, בואו נעשה אלגוריתם חמדני. מי נותן לנו הכי רווח? ארון. אז ננסה לייצר מקסימום ארונות, ואז על מה שנשאר שולחנות, ואז מה שנשאר כיסאות. האם אלגוריתם חמדני תמיד עובד? מה אתם חושבים? לא. אפשר לראות כאן דוגמה, אולי לא דוגמה זו, אבל אפשר לראות דוגמה שאלגוריתם חמדני לא עובד, לא ייתן אופטימום. לכן הוא לא תמיד עובד. בואו נרשום את זה. אל תחשבו רק שאלגוריתם חמדני לא, אף פעם לא עובד. יש מקרים שחמדני עובד, אבל לא כאן. אז, אוקיי, מחשבות, בואו נרשום מחשבות שלנו, כן, מחשבות. או הערות אם אתם רוצים. אחת. אלגוריתם חמדני לא תעבוד תמיד. בוא נשום ככה תמיד. כלומר, יכול להיות מתי שהוא יעבוד, אבל באופן כללי לא. הנה דוגמה. בוא ניקח דוגמה אחרת, כן? כיסאות, שולחנות.
ארונות, כאן זה רווח, כאן זה עובדים, נגיד ארון נותן 10, שולחן נותן 9 וכיסא נותן לא יודע מה, וזה דורש 7 עובדים וזה 2 וזה 1, ויש 11 עובדים. אז אלגורית חמדני תגיד לנו תייצר ארון, כי זה הכי רווחי, וזה 7 עובדים. אבל ברור לנו שהיה כדאי לייצר שולחנות, נכון? כי כל שולחן זה רק 2 עובדים ורווח הוא 9. אז כאן אתם רואים אלגורית חמדני לא יעבוד, הוא יגיד לנו תעשה ארון, אבל זה לא כדאי, כי כדאי לעשות שולחנות. זה קצת פחות רווח, אבל הרבה פחות עובדים, נוכל לייצר הרבה יותר שולחנות. אוקיי, אז אלגורית חמדני לא עובד, לא תמיד הוא. שתיים. קוראים עוד גישה. אפשר לכתוב כל תכניות ייצור אפשריות, ועל כל תכנית ייצור לחשב רווח, ולבחור תכנית ייצור אופטימלית. מה הבעיה בגישה זו? הרבה תוכניות. הרבה תוכניות, כמות אקספוננציאלית, כן. אז גישה שתיים היא תעבוד, אבל היא תיקח לה הרבה זמן מבחינת חישוב. אז גישה שתיים היא תעבוד, אבל מאוד לאט. אפשר לייצר כל תכניות ייצור ולבחור זאת שתיתן מקסימום של הרווח. אוקיי, של הרווח. חברים, זה גישה בסדר, כלומר היא תעבוד, הבעיה היא כל תכניות, זאת הבעיה היא כאן, יכול להיות שיש מלא, ייתכן שיש המון, כלומר כמות אקספוננציאלית בכל גודל כזה, לכן זה לא טוב. חברים, אם יש לכם מיליארד תכניות ייצור, אתם לא תתחילו עכשיו על כל תכנית ייצור לחשב רווח, כי זה ייקח המון זמן. אפשר גם אולי בתכנות ליניארי לכתוב את הבעיה ופשוט להזין אותה. בסדר, בוא נשמע הערה 3. התכנות הליניארי פה הוא מאוד מאוד פשוט, אז אם היה עם מחשב זה בקלות לכתוב את זה. אבל בוא נראה, בוא נכתוב, אבל קודם כל טוב שאמרת, תכנות ליניארי זה קיצור, חברים, בסדר? תכירו קיצור תכנות ליניארי, ליניאר פרוגרמינג, לא תעבוד כאן, אבל טוב שאמרת, כן, לא תעבוד כאן. כן, ידני זה לא יעבוד, ברור. לא, גם במחשב הוא יעבוד כאן. למה, אם אתה מזין את זה? חייב להיות שלם, נכון? יפה, יפה מאוד. אז תכנות ליניארי לא תעבוד כאן, כי משתנה החלטה שלנו, מה כאן משתנה החלטה, חברים? מה הבעל מפעל צריך להחליט? על מה הוא מחליט? יש פה שלושה משתנים, זה יכול בסוף להפוך לפונקציה של שני נעלמים, משוואה אחת, ואז אי אפשר לפתור את זה. אבל שנייה, אבל מה משתנה החלטה? על מה הוא מחליט? מה זה משתנה? כמה יחידות מכל אחד? כמה לייצר, נכון, נכון. XYZ הייתי מכנה. התכנות איננו לא תעבוד כך, כי משתנה החלטה מקבלים, ורק, זה חשוב, רק, ערכים שלמים. אי אפשר לייצר, אולי אפשר, אבל אין בזה תועלת, חצי שולחן, או שליש כיסא, או רבע ארון. נכון? אז כאן תכנות דינמי, תכנות ליניארי לא ייתן לנו פתרון. אופטימלי תמיד. כי תכנות ליניארי יכול לתת לנו פתרון, שיצחה זה חצי. ואנחנו לא רוצים... אתה מגדיר את האילוצים כמובן, ברור שאתה מגדיר... לא, אבל אין לך כזה, אם אתה מגדיר אילוץ ש-X הוא שלם, זה כבר לא תכנות ליניארי. ותכנות ליניארי חייב להיות רציף, ולא בדיוק. אם אתה מגדיר אותו שלם, איך אנחנו נקרא לבעיה? זה כבר לא תכנות ליניארי. אז לא, כאילו, מה, איך קוראים לו? שנייה, יפה. אוקיי, לאט לאט. אוקיי. אז קוראים, קודם כל, תכנות ליניארי לא תעבוד, כי משתנים החלטה שלנו מקבלים רק ערכים שלמים. זה הבנתם, שש שלמים, נכון? אי אפשר חצי כיסא. בגדול, קוראים לתחום הזה, אנחנו לא נתעסק בו, יש כזה תחום שקוראים לו תכנות בשלמים. Integer programming, בשלמים. Integer programming. זה גם תחום שלם,
תחום מאוד לא פשוט, הרבה שאלות אין פתרון יעיל, יש בטכניון קורס בתעשייה וניהול שעוסק בזה, יש שם מרצה שזה התמחות שלו, אינטג'ר פרוגרמינג, אז אנחנו לא נשתמש גם באינטג'ר פרוגרמינג, אנחנו נשתמש בתכנות דינמית, אז אנחנו דווקא ארבע. נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמית. אתם רואים, יש עולם שלם, יש הרבה כלים, הרבה מחשבות, זה לא תמיד גם פשוט לדעת ממה להתחיל, גם לא תמיד פשוט. אתם תשימו לב, בעצם כל דבר זה קורס שלם. יש קורס באלגוריתמים חמדניים, יש קורס בתכנות ליניארי, יש קורס בתכנות בשלמים, יש קורס שלם בתכנות דינמי, בכל מקצוע אפשר ללמוד קורס, אנחנו לומדים נגיעות או טעימות של התחומים שונים. ככה שאחר כך בעבודה יהיה לכם יותר קל לפחות לדעת לאיזה כיוון ללכת להסתכל. יש תואר בחקר ביצועי, תואר ראשון, תואר שני, כן, ואז אנשים שם כל הזמן עוסקים בדברים כאלה. אוקיי, אז אנחנו כאן בתכנות דינמית. דבר ראשון, חברים, אני רוצה שאנחנו ביחד ניקח את הסיפור הזה, איפה הוא היה כאן, זה תיאור מילולי של השאלה, אני רוצה שאנחנו ניקח אותו ונתרגם לשפה מתמטית, משתנים, פונקציה מטרה, זה עשינו בשיעור ראשון, מישהו זוכר, עשינו משהו דומה בשיעור ראשון, כן. כאשר פתענו שאלה על הצבע שאפשר לייצר. הגדרנו x1 כמות צבע מסוג א', x2 כמות צבע מסוג ב', רשמנו פונקציה מטרה, אז נעשה משהו דומה כאן, ואז נפתור. אז בואו רק נתיק, אוקיי, הנה שאלה שלנו. אז ככה, לפני שנפתור את השאלה, בואו נתרגם אותה לשפה מתמטית. לפני פתרון, נתרגם את השאלה לשפה מתמטית. אני מזכיר לכם מה זה אומר. תזכורת, זה היה לנו בשיעור ראשון קצת. תזכורת. צריך להגדיר משתנה החלטה, לסמן אותה. צריך לרשום פונקציית מטרה. נכון? כן. תחשבו מה כאן משתנה החלטה, כבר אמרתם, אבל תגידו... x1, x2, x3, יכול להיות כמה... מה זה x1 קודם כל? x1, כיסא, x2, שולחן, כאילו הכמות מכל ממוצע. כיסא, הכמות שולחן, כמות מארון. ואז עושות 3x1, 7x2 ועוד 10x3. לאט לאט, אבל כל הכבוד. זה הפונקציה, מה שאמרת עכשיו. כן, פונקציה למטרה. אוקיי. בואו נתחיל, יפה. נגדיר. קוראים, תשימו לב, כל דבר צריך להסביר, אם אתם פותרים שאלה, צריך לרשום את זה. נגדיר, x1, מספר... יחידות מכיסא. כן, כיסאות שיש לייצר, שיש לייצר. x2, מספר שולחנות, שיש לייצר. וx3, מספר ארונות. שיש לייצר. אלה משתני החלטה. משתני החלטה. כאן אנחנו מחליטים מה אני אצל. רק, חברים, אני רק רוצה שתראו וכולם תגידו שזה... אתם מסכימים? כולם מסכימים, חברים? כן? אתם יכולים להשתמש בריאקשן או להגיד או משהו, כן? מסכימים? יפה. בואו נזיז את זה שאני רואה כולכם. כן, יפה, יפה. אלו משתנה החלטה, נכון? זה מה שבעל מפעל מחליט, כמה לייצר מכל סוג. פונקציה מטרה, מה המטרה שלנו? רווח, נכון? רווח, כן. אז מה רווח? 3x1 פלוס 7x2 פלוס 10x3. נכון. כולם מסכימים? כל כיסא נותן רווח 3, כל שולחן נותן רווח 7, כל ארון נותן רווח 10, אז רווח, פונקציית רווח זה 3x1,
7x2, 10x3. אוקיי. פונקציית מטרה. אנחנו רוצים למצוא מקסימום של 3x1 פלוס 7x2 פלוס 10x3. צריך להגדיר עוד משתנה לאילוצים. לא משתנה, פשוט צריך לשאול מאילוצים. אפשר, אבל... x1 ועוד 2x2 ועוד 3x3 קטן שווה 11. זה אילוץ. ו-X1, X2, X3 גדול שווה 0. אוקיי, ליד ליד, אבל כל הכבוד, חברים. בואו נסתכל ביחד, נכון. יש עוד אילוץ אחד, אוקיי. מה האילוצים שלנו? אילוץ אחד זה על כמות עובדים. 11 עובדים, כן. סך הכל יש לנו 11 עובדים. כל כיסא X1 מצריך עובד אחד, אז זה X1 כפול 1. כל שולחן שתי עובדים. X2 כפול 2. כל ארון שלושה עובדים, 3 כפול X3, וזה, חברים, צריך להיות קטן שווה מ-11. לא שווה, קטן שווה. יכול להיות יש לנו עובד אחד שאנחנו לא צריכים. אולי שתי עובדים אנחנו לא צריכים. אז זה קטן שווה. אז ככה, מה אמרנו? 1, 2, 3. אוקיי. אז 1 כפול X1 פלוס 2 כפול X2 פלוס 3 כפול X3 קטן שווה 11. ועוד פעם אני מדגיש, חברים, לא שווה 11, קטן שווה. כי יכול להיות אנחנו לא צריכים כל העובדים. יכול להיות יש לנו עובד מיותר. אוקיי, זה אילוץ אחד. עוד אילוצים שאתם אמרתם, X... יש לי לילות אפשר לעשות. יש לי לי, X2 יש לי לי, X3 יש לי לי. אי אפשר מינוס כיסא. ומה אילוץ אחרון? שלימים, זה גם אילוץ. נכון. X1... X2, X3, שלימים. זהו, זה התרגום. זה התרגום של הבעיה שלנו, איפה היא הייתה, הנה היא, לשפה מתמטית, לנוסחאות. זה התרגום. בואו נשים אותו במסגרת. בעצם זאת שאלה אופטימיזציה שצריך לפתור. משתנה החלטה הגדרנו כאן. זאת פונקציה מטרה ואלו אילוצים. איגור, אפשר שאלה? מה אמרנו בהתחלה שאי אפשר כי זה בדיד ולא רציף? אי אפשר מה לעשות? כן, מישהו שאל מכם, האם אפשר לפתור בעזרת תכנות ליניארי? כן, ליניארי שעשינו עד היום. שנייה, כן, כן, אז קודם כל, מה הוא השאלה? אם לא היה לנו אילוץ 3, זאת שאלה שאפשר לפתור בעזרת תכנות ליניארי, זה אנחנו נלמד בהמשך הקורס. בלי אילוץ 3 זה מתאים לתכנות ליניארית. אבל יש לנו אילוץ 3 שאומר שכל איקסים שלמים. אז כאן תכנות ליניארית לא מתאים, נשתמש בתכנות דינמית. עשינו תכנות ליניארית השנה, עשינו? תכנות ליניארית לא למדנו. אה, הבנתי, בסדר, הבנתי. אולי מישהו למד במקום אחר, שזה גם בסדר, אבל כאן זה לא מתאים. אבל זאת בעיה שאנחנו הולכים לפתור. יש לנו פונקציה מטרה אחת, ואילוץ אחד, אילוץ כזה אחד, יש עוד אילוצים. חברים, תשימו לב, מתי לא היה לנו אילוץ כזה? מתי האילוץ הזה היה אפשר למחוק? אם למשל במקום כיסא, שולחן וארון, הייתם מייצרים קפה מסוכה לב, ב' וג'. אפשר לייצר חצי קילו של קפה, נכון? אז אם היינו מדברים באיזשהו מוצר שיכול להיות חצי קילו, שליש קילו, אז לא היה לנו אילוץ 3. ובאמת יכולנו לפתור בעזרת תכנות ליניארי שעדיין לא למדנו. אבל אצלנו זה לא, אצלנו זה כיסא שולחן ארון, זה חייב להיות שלם, לכן יש לנו את האילוץ הזה, וכאן אנחנו, זה בעצם תחום של שאלות כאלו, כמו שאמרתי לכם, הוא נקרא integer programming, ואנחנו לא ניכנס לתחום הזה, אנחנו נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמית. בעצם x1, 2, 3 זה מספרים טבעיים, זאת אומרת שייך נניח ל-n, אולי גם חטיב מתמטי. נכון, נכון. אבל יש אנשים שאומרים טבעי זה כולל 0, לא כולל 0, לא ניכנס ל-n. אבל כבר יש לנו אילוץ שזה גדול מ-0. נכון, נכון. אוקיי, חברים, אז זאת הבעיה. תשימו לב עכשיו, בעצם כל הסיפור מילולי הוא לא צריך, לא צריכים את כל זה, כי זהו, זאת הבעיה, יש פה כל הנתונים.
עכשיו צריך לפתור אותה, ואנחנו נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינה. תסתכלו עכשיו מה יהיה הרעיון. הרעיון יהיה מאוד פשוט. בואו ניקח איזשהו צבע. אנחנו קודם נפתור שאלה יותר פשוטה, אנחנו נניח שיש לנו רק X1. זאת יש שאלה פשוטה, חברים. אם יש רק כיסאות, זה קל לפתור. אתם תראו עוד מעט. אחרי שנפתור שאלה רק עבור X1, אנחנו נפתור שאלה עבור X1 ו-X2. בלי X3. אופס. ואחר כך, אנחנו נפתור שאלה עבור הכל. זה רעיון. קודם כל יהיה לנו רק X1, אחר כך יהיה לנו X1 ו-X2, ואחר כך יהיה לנו כל השאלה. זה הרעיון של תכנות דינמי. ברור? בגדול, כן? אבל זה הרעיון. אוקיי. פתרון. עוד פעם חברים, תשימו לב, כל השאלות שאנחנו פותרים בעזרת תכנות דינמי, הפתרון תמיד מתחיל מהגדרה, צריך להגדיר פונקציית F. אוקיי, הנה אני מגדיר אותה, ומה שחשוב שאתם תלמדו לבד להגדיר אותה, כי מזה מתחיל פתרון. אוקיי, נגדיר F1 Z, ועכשיו אני רושם הגדרה, מאוד חשוב להבין הגדרה, זה רווח מקסימלי, זה ברור, כי אנחנו מדברים על רווח מקסימלי, נכון? זה רווח מקסימלי שניתן לקבל רק מייצור כיסאות. אמרנו, F1 זה רק כיסאות, רק מייצור, רק כיסאות, לקבל כאשר ניתן לייצר רק כיסאות, ויש, וברשותנו זה תבדין, זה איזשהו מספר, וברשותנו זה תבדין, זה תהיה מספר מ-0 עד 11, זה תבדין. אוקיי, חברים, זה יהיה F1, מהו רווח מקסימלי שניתן לקבל, כאשר ניתן לייצר רק כיסאות, ויש לנו Z of D. Z זה מספר בין 0 ל-11. נפתור את השאלה הזו, F1 זה יהיה מאוד פשוט, אתם מיד תראו שזה מאוד פשוט. אחר כך אנחנו נגדיר באופן דומה F2Z, זה יהיה רווח מקסימלי שניתן לקבל רק מכיסאות ושולחנות, כאשר ברשותנו Z of D. זה יהיה F2Z. אחרי שנחשב F1, F1, בעזרת F1, כמו קודם, כמו במטבעות, נחשב F2. זה יהיה שלב 2. ואחרי שנחשב F2, צריך לחשב F3. רווח מקסימלי שניתן לקבל מייצור של מה? הכל. כיסאות, שולחנות, וארונות, כאשר ברשותנו, חברים, זה פתרון של כל השאלה. בכל השאלה אנחנו יודעים כמה יש עבדים, זה 11. אז כאן נצטרך למצוא רק F3 11. אז אנחנו נמצא, עוד מעט תראו הכל מסודר, F3 11 בעזרת F2 זה. בואו אני אקטין את זה. יש פה הרבה דברים שעוד לא דיברנו, אבל כך יראה פתרון. נפתור שאלה פשוטה, אפשר לייצר רק כיסאות, אתם תראו זה קל, אתם מיד תגידו לי, עוד מעט, עוד דקה תגידו לי מה כאן F1. בעזרת F1 נמצא F2, ובעזרת F2 נמצא F3-11, תשימו לי חברים, זאת השאלה, זה הפתרון לתשובה. מהו רווח המקסימלי שאפשר לקבל מייצור כיסאות, שולחנות וארונות, כאשר במפעל 11 עובדים, זאת התשובה, אנחנו רוצים לדעת את זה. אז כדי לדעת את זה, אנחנו נעשה קודם חישובים קודמים, F1 ו-F2.
זה בגדול, יש פרטים קטנים שעוד מעט אנחנו ביחד נראה. האם יש שאלות? לא. אוקיי, יפה. עכשיו תסתכלו איך יראה פתרון. כאן כבר אם אין ברירה צריך לבנות טבלה. תכנות ליניארי, סליחה, תכנות דינמי זה טבלאות, כן? כבר הבנתם את זה שזה טבלאות. אז תסתכלו, הפתרון שלנו יראה כך. אנחנו נחשב F1, אופס, F1Z, הרווח המקסימלי שאפשר לקבל מ-Z עובדים ומייצור כיסאות, עבור כל Z, 0 עובדים, עובד 1, 2, 3, 4, אתם רואים הרבה, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, אפילו לא נכנס לי, ידע. זה יהיה קל, חברים, זה אתם תגידו לי, כאשר נגיע לכאן תוך דקה, תוך שנייה, זה יהיה קל מאוד. עוד מעט תראו, זה קל, תאמינו לי, זה קל. אחרי שנמלא F1Z, באותה אופן נחשב F2Z. כאן יהיה לנו מקסימום, אתם זוכרים, בתכנות דינמי יש מינימום, מקסימום, אז כאן, כדי לחשב את זה, יהיה לנו מקסימום. נמצא F2Z בעזרת F1Z. וכאן, F3Z צריך רק לחשב משבצת היחידה, F3 של 11. וכאן תהיה התשובה. כאן יהיה תשובה. כך יראה פתרון. עוד פעם, F1 זה קל מאוד, זה תמיד, F ראשון הוא תמיד קל, כמעט תמיד קל. מ-F1 מחשבים F2, ומ-F2 מחשבים F3, רק בנקודה אחת. בסדר? אז אנחנו נתקדם בכיוון הזה. בסדר, חברים? אוקיי. ועכשיו אני טוען, אני חושב שאתם תוכלו להגיד לי מיד, אחרי דקת מחשבה אולי, למה שווה F1Z. תקשיבו טוב טוב. שנייה, תקשיבו קודם כל טוב. F1Z זה רווח מקסימלי שניתן לקבל רק מייצור כיסאות. יש לכם, אתם יכולים לייצר רק כיסאות. וכאשר יש לכם Z עובדים. בואו ניקח שאלה שלנו, נשים אותה כאן. חברים, תגידו לי בבקשה אתם. יש לך 11 עובדים, אתה יכול 11 כיסאות. בוא נתחיל מלמעלה. הראשון זה 0, לא? מה אתה אומר? שהראשון זה 0, כי זה 0 עובדים, אז הרווח הוא 0? יפה, יפה. והשני זה 3, 11. 3, 6. יפה, יפה, שנייה, לאט לאט. חברים, בואו נתחיל, לאט לאט, אתם קודם כל כל הכבוד, אבל נתחיל לאט לאט. חברים, אם יש לנו 0 עובדים, מה הרווח מקסימלי מייצור כיסאות? כמה כיסא אפשר לייצר אם יש 0 עובדים? 0 כיסאות. 0. מה יהיה רווח מ-0 כיסאות? 0. 0. אז כאן יש 0. בואו נשים פה את המחיר שלנו, תסתכלו. כל כיסא נותן רווח 3, אבל צריך עובד 1. אז אם יש 0 עובדים, הרווח מקסימלי הוא 0, כי אני לא יכול לייצר כיסא. כולם מסכימים? כן. חברים, אם יש לי עובד 1, מה יהיה רווח מקסימלי מייצור כיסאות? 3. אם יש לנו עובד 1, אני יכול לייצר רק כיסא 1, ורווח מקסימלי יהיה 3. אני רושם כאן 3, אופס, לא כאן, אני רושם כאן 3, ובסוגריים אנחנו שוב רושמים כמה לייצר. כמה מייצרים כיסא 1? 1. וכאן 0. חברים, אתם רואים את ההיגיון. אם יש לנו שתי עובדים, מה יהיה רווח מקסימלי מייצור כיסאות? 6. אני יכול לייצר שתי כיסאות, ורווח יהיה 6. אז אם יש לנו שתי כיסאות, כאן יהיה 6, זה רווח מקסימלי, מייצרים 2. כולם רואים מה יהיה המשך? כולם, טניה, חברים, מי שאני רואה אותם, כולם, גיא? כן, כן, כן. אז כולם רואים, כן? כן, כן. בסדר, תעשו ככה מדי פעם שאני יודע שאתם רואים, בסדר? אוקיי, אז כאן זה פשוט כפול 3. אז כאן זה 9, מייצרים 3. 12 מייצרים 4, 15 מייצרים 5, 18 מייצרים 6, אתם רואים כבר חצי עבודה עשינו, כמעט חצי. כן, זה זה כפול זה. נכון, כאן זה כאן. כאן 27, 30, 10 ו-33. עוד עמודה אחת ומשבצת אחת וסיעה. אוקיי. קודם כל לגבי F1Z, אם אתם רוצים ממש נוסחה, אז זה פשוט F1Z
זה פשוט 3 כפול Z, נכון? וכמה מייצרים? מייצרים Z. כן, זה נוסחה כללית. עוד פעם, לפעמים יש אנשים שיותר אוהבים נוסחות כלליות. זאת נוסחה כללית. כל כיסא נותן רווח 3, ואם יש Z עובדים, נייצר Z כיסאות. אז זה 3 כפול Z, ומייצרים Z כיסאות. אוקיי, בואו אני מקטין, תרשמו מה שאתם רושמים, ואנחנו ביחד נעשה F2. הדבר הקשה והחשוב זה ב-F2. אבל עוד פעם, הוא לא כל כך קשה, כי אתם ראיתם כבר מספר דוגמאות עבור תכנות דינמי, אתם תראו, זה לא כל כך קשה. אוקיי, מה אני רוצה רק? איגור, אתה יכול טיפה להוריד את הדף שנראה את הנוסחה שרשמת ל-F1? תודה. כן, הנה, כן, כן. אוקיי, אז תרשמו, קחו דקה, תנסו, תחשבו. רשמתם? חברים, F2, כמובן, אפשר לחשב הכל, אבל אני רוצה להתחיל ממשהו שילמד אותנו, ייתן לנו, לעזור לנו להבין. אז בואו ניקח, פשוט רק נתחיל מזה, בואו ננסה ביחד לחשב F2.5, רק לצורך ללמד, כן? כמובן גם אחר כך נשלים. אז בואו בינתיים נחשב F2.5, כדי שתבינו רעיון. כיף זה פחות מעניין בינתיים. אז אני מגדיל. אוקיי, F2.5. חברים, מותר לכם עכשיו לייצר גם כיסאות וגם שולחנות. ויש לכם עכשיו 5 עובדים. בוא נתחיל משולחנות. חברים, אם יש לכם 5 עובדים, כמה שולחנות אפשר לייצר? מינימום, מקסימום? 2, מקסימום. זה מקסימום. מינימום? כמה מינימום? 0. אז חברים, אם אתם עכשיו במצב הזה, אתם צריכים להחליט קודם כל כמה שולחנות לייצר. אתם יכולים לייצר או 0 שולחנות, 0 שולחנות, אתם לא יודעים מה יותר טוב, שולחנות, אולי כדאי לייצר שולחן אחד, אולי כדאי לייצר 2 שולחנות. חברים, מכל האופציות, מה אתם תבחרו, מקסימום או מינימום? מקסימום. למה נכון? כי אנחנו ברווח. נכון? אז יש לנו החלטה, לבעל מפעל במצב הזה יש החלטה שהוא צריך לקבל. יש לי 5 עובדים, אז אני צריך להחליט כמה שולחנות לייצר. או 0, או 1, או 2, אי אפשר יותר ואי אפשר פחות. עכשיו תסתכלו חברים, תעזרו לי למלא. אם בן אדם מייצר 0 שולחנות, מה הרווח משולחנות? 0. שום זה ככה, 7 כפול 0, 0. חברים, עכשיו תחשבו, עכשיו הקאץ'. אז אם הוא החליט לא לייצר שולחנות, כל 5 עובדים לאן הם הולכים? לכיסאות. זה 5 שלי קודם. ל-F3 עובדים עוברים 5 עובדים. זה הטריק, כאן צריך להבין את זה. אם בן אדם החליט, מנהל המפעל החליט לא לייצר שולחנות, אז כל 5 עובדים עוברים לייצור כיסאות. אבל לזה יש לנו סימון. הרווח המקסימלי שאפשר לייצר מייצור כיסאות כאשר יש לנו 5 עובדים, חישבנו את זה. זה בכלל חישבנו. זה F1. 15. אז כאן יש לנו 15. אז אם מנהל מפעל החליט לייצר כאן 0 שולחנות, רווח יהיה 15. אבל יש כאן עוד 2 אופציות. איגור, זה F1, לא F3. F1, נכון, אני לא חושבת שזה F3. נכון, צודקים, תודה רבה. מצוין. יפה מאוד. אתם רואים, זה מאוד דומה לכל השאלות, נכון? תמיד עושים מה שמקבלים עכשיו, פלוס המשך. יפה, חברים. תסתכלו בבקשה כאן. אם הוא החליט לייצר שולחן אחת, מה הרווח משולחנות? 7. אני שום באופן מלא, אבל ועוד F1-4. ועכשיו, המשך. F1-3.
F1, 3, יפה מאוד, למה 3? למה 3? צריך שני עובדים. תסתכלו, כל שולחן, צריך שני עובדים, היו 5, יצרנו שולחן אחת. 3 עובדים, נכון. יפה, כל הכבוד. F1, 3. F1, 3, יצא לנו 9. 9, יפה. 9 פלוס 7, 16, סבבה. אז כאן יש 9, 9 פלוס 7, 16. אתם רואים יותר טוב, נכון? מקודם. כן, עכשיו זה נהיה כאן. כנ"ל, לא כנ"ל, באופן דומה כאן. שתי שולחנות. מה הרווח משתי שולחנות? 14, נשאר עובד 1. 14. כמה עובדים הולכים לשלב הבא, לייצור כיסאות? 1. רק עובד 1? אז F3 1. 17. אז כאן יש לנו 14. F1, כן, כן, צודקים. פשוט יש מקרים שאני דווקא מסמן את זה ב-F3, אבל אז אני מבלבל. תודה רבה, חברים. אז זה 17. מה מקסימום? 17. כמה צריך לייצר שולחנות כדי לקבל מקסימום? שתי שולחנות. אז זה רושמי בסוגריים. אז כאן רושמים, הרווח המקסימלי הוא 17, וכדי לקבל אותו צריך לייצר שתי שולחנות. תראו לכם, דני עבד בתחנה הזאת. מה אמרת? שהפתרון החמדני עבד בתחנה הזאת. כן, כן, כאן זה עבד, אבל כן, באופן כללי כן. אנחנו רוצים שמשהו שתעבוד תמיד, במספרים האלה או במספרים אחרים, אבל כן. יפה. אוקיי. חברים, בוא נשאול כאן. אתה יכול להסביר שוב איך עשית את זה רגע? מה, מה? אני יכול להסביר רגע את ה... לא, לא את זה, את ה... מה שעשינו עכשיו עם ה... את זה. כל החישוב כאן, כן. כן, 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 גיא. תסתכלו. F2, אתה יכול לייצר כיסאות ושולחנות. ויש לך 5 עובדים. אז אתה קודם מחליט, עוד פעם, תמיד מחליטים צד-צד. לא פותרים כל השאלה, מחליטים כל... אתה מחליט כמה שולחנות לייצר. אם יש לך במפעל 5 עובדים, וכל שולחן זה 2 עובדים, אתה יכול לייצר או 0 שולחנות, או שולחן אחד, או 2. אתה מסכים? כן. יפה. כל האופציה נותנת משהו, ואתה תבחר בסופו של דבר מקסימום, כי אנחנו רוצים מקסימום הרווח, נכון? אוקיי. כן. נניח שאתה רוצה לייצר 0 שולחנות. אם אתה מייצר 0 שולחנות, אז רווח משולחנות זה 7 כפול 0. ברור. נכון. כן. ואז כל העובדים שלך, הם עוברים לייצור כיסאות. נכון? כי אם אתה לא יצרת שולחנות, כל העובדים הולכים לייצור כיסאות. היו לך 5 עובדים, אתה לא מייצר אף שולחן, אז כל 5 עובדים הולכים לייצור כיסאות. ואיך כדאי לייצר לך כיסאות כבר חישבנו, זה בעצם F1. אז F1-5 זה רווח המקסימלי שאתה מקבל מייצור כיסאות, אם יש לך 5 עובדים, זה חישבנו קודם, זה 15. אוקיי. אז אם אתה החלטת לייצר 0 שולחנות, אתה תקבל 0 פלוס 15, זה רווח שאתה תקבל, 15. אבל אתה אומר, יכול להיות לא כדאי לי. יכול להיות שכדאי לי לייצר שולחן אחת. משולחן אחת אתה מקבל רווח 7, ואז כל העובדים שנשארו הולכים לייצור כיסאות. היו לך בהתחלה 5 עובדים, נכון? אתה מייצר שולחן אחת. לייצר שולחן אחת זה לוקח 2 עובדים. השלוש עובדים שנותרו הולכים לייצור כיסאות, וזה כבר חישבנו קודם, זה F1-3, זה 9. סבבה, הבנתי, תודה. וככה כולם, וקיבלנו שמקסימום 17 צריך לייצר 2 שולחנות. ברור? תודה, כן. אבל יש לנו עוד, עוד תרגול, עוד נתרגל. עכשיו אני רוצה ביחד אתכם לחשב, ואתם תעזרו לי, את זה, אחרון. אוקיי, בואו נחשב את זה. וכאן אני רוצה שאתם תעזרו לי, אפילו קחו כמה דקות ותנסו לרשום, בסדר? אז F2-11. כלומר, תקחו זמן, תנסו באופן דומה ל-F2-5 לחשב F2-11. אוקיי, אז קחו זמן, תנסו לרשום ביטוי, בסדר?
אם יש שאלה או משהו תרשמו בצ'אט, אנחנו ביחד נשלים. עוד פעם, לא לפחד לטעות, אפשר לטעות, זה בסדר. מה שחשוב זה ללמוד, לטעות זה בסדר. אז תנסו לחשוב בדיוק באותה דרך שחשבנו ולעשות. אוקיי, בואו נבדוק, מי שרשם תשובה, אני אבדוק, אני לא זוכר בעל פה. יכול להיות, לא רשום לי, אבל יכול להיות. כן, עוד שתי דקות נבדוק ביחד, כן? אין לי תשובה, פשוט אז... אוקיי, אני רואה ששתי נשים קיבלו את התשובה, זה כנראה שזה נכון, זה מגדיל סיכוי שזה נכון. בוא נחכה עוד כמה אנשים. אוקיי, אוקיי, שלושה כבר בסדר. אז עוד חצי דקה ונעשה ביחד. אני מקווה שהרוב צודק. אוקיי, תודה אסף. אוקיי חברים, אז מישהו מסיים, תסיימו בסדר, ואנחנו נבדוק בינתיים ביחד. חברים, תסתכלו, יש לנו 11 עובדים. קודם כל בואו נחליט על שולחנות. כמה שולחנות אפשר לייצר? 0 או 1 או 2 או 3 או 4 או 5, נכון? אז אני שואל ככה, x2 שווה 0. בואו קצת נבדק את זה. אוקיי, אז או ש-x2 שווה 1, או ש-x2 שווה 2, או ש-x2 שווה 3, בסדר, למטה נשום, או x2 שווה 4, או x2 שווה 5, זה אני נשום, למטה. אוקיי,
חברים, אם x2 שווה 0, אנחנו מקבלים רווח 0 מייצור שולחנות, וכל 11 עובדים עוברים לכיסאות, לאף אחד. וזה 33. אם כאן כולם קיבלתם? יפה. אם אנחנו נייצר שולחן אחד, מקבלים רווח 7, ואז כמה עובדים עוברים לשלב הבא? 9. 9, יפה. F1-9 זה 27, 7 פלוס 27, 34. אז כאן יש 34. וכאן קל לראות, כאן יש 35, 36, 37, ואחרון יש 38. בסדר, תבדקו, אבל זה באמת קצת לראות. כאן יצא לנו. זה לא תמיד קל לראות, אבל כאן באמת אפשר לראות, כאן יצא 35, כאן יצא 36, כאן יצא 37, לבדוק, בסדר, אל תאמינו לי. תבדקו, ועבור x2 שווה 5, מקבלים ככה, אם אנחנו מייצרים 5 שולחנות, אז רווח הוא 7 כפול 5, פלוס עובד אחד שנותר, הולך ל-F1, וזה נותן לנו 38, וזה באמת מקסימום, וכמה שולחנות נייצר? 5 שולחנות. 5. אז כאן בבקשה תרשמו כולם, מי שרושם, 38, יש לייצר 5 שולחנות. האם זה יצא לכולם? האם זה ברור? כן. אוקיי, חברים, רק מה שחשוב, אם מישהו לא ברור, תשאלו, תשאלו, בסדר? כי אני לא רואה אתכם כולם, אז אני לא יודע אם זה ברור לכולם, אז אם לא, משהו לא ברור, תשאלו. אוקיי. חברים. אפשר להפיק מזה שאנחנו גם יכולים כבר לעשות תשובה אחרונה, חשב את התשובה הסופית. אוקיי. לא תמיד, אנחנו רוצים פתרון כללי, בסדר? לא רק מספרים האלה, אבל באופן כללי, תסתכלו. אז חישבנו רק 2, אבל בגדול צריך לחשב עוד כל הערכים אולי. אבל לפני שנחשב כל הערכים של F2, בוא קודם נחשב F3, 11. כדי שאתם תראו עוד מעט, שלא, בעצם לא חייבים לחשב כל F2. אתם תראו עוד מעט ש-F3 הוא לא צריך כל עמודה, הוא צריך פחות. אז לפני שאנחנו נמשיך ולמלא כל F2, אתם יכולים למלא כל F2. זה ייקח לכם יותר עבודה. אין שום בעיה אם אתם תחשבים עכשיו כל F2. אבל עכשיו קודם נרשום נוסחה ביחד ל-F3, ואתם תראו שכדי לחשב F3 לא חייבים כל F2, אז אפשר לחסוך. אז בואו נעשה כאילו צד קפיצה קדימה, נרשום נוסחה ל-F3. ואז נראה איזה F2 אנחנו צריכים. אז בואו בבקשה ביחד נרשום נוסחה ל-F3. F3. אפשרויות, 0 ו-1. שנייה, כן, נבדוק עכשיו. איפה טבלה? 3 ו-10. בואו נעתיק טבלה. כן. אוקיי. תסתכלו חברים בבקשה אתם כאן. אם אתם עכשיו יכולים לייצר גם כיסאות, שולחנות וארונות, עכשיו אנחנו מחליטים על ארונות. יש לכם 11 עובדים. כמה ארונות אפשר לייצר? מקסימום 3. סליחה, נכון. 0 או 3. 0, 1, 2, 3. אז אנחנו צריכים להחליט כמה ארונות לייצר. אז זה מקסימום. x3 שווה 0. זה 0 ארונות. x3 שווה 1, זה ארון 1, x3 שווה 2, זה שתי ארונות, וx3 שווה 3, זה 3 ארונות. אם כאן מסכימים? זה מאוד דומה ל-F2, חברים.
אם אתם מייצרים אפס ארונות, מה רווח מארונות? אפס. אפס. וכמה עובדים נותרו לנו, אם לא מייצרים אף ארון? 11. 11. אז הם כולם עוברים לשולחנות כיסאות, זה F2. פלוס F2, F2. ברור, מסכימים? אם לא מייצרים אף ארון, אז זה רווח אפס, וכל העובדים שלנו עוברים לייצור כיסאות שולחנות, זה בדיוק F2. תגידו לי בבקשה, מה קורה כאן? מה הנוסחה כאן? אם מייצרים ארון אחד. 10 פלוס F2 של 8. יפה. אם אנחנו מייצרים ארון אחד, הרווח הוא 10, השתמשנו בשלוש עובדים, ואז שמונה עובדים עוברים לכיסאות שולחנות, F2-8. מסכימים? מה הביטוי הבא? 20. כן. פלוס F2, 5. 5. ואחרון, 30, פלוס... 2-2. יפה. חברים, תשימו לב, זאת תשובה סופית, זאת המטרה שלנו, כן? זאת המטרה. כדי לחשב F3, 11, איזה F2 אם צריך? 11, 8, 5 ו-2. אתם רואים? לא חייבים לחשב כל F2. כדי לחשב את זה, צריך רק F2, 11. וואו, חישבנו F2, 11. צריך F2-8, לא חישבנו F2-8, זה עדיין צריך לחשב. צריך, מה עוד? F2-5, חישבנו F2-5, ומה עוד? צריך F2-2. אז אתם רואים? בעצם, על ידי זה שהסתכלנו קדימה, אנחנו הגענו למסקנה שלא צריך לחשב כל F2, מספיק רק לחשב F2 כאן, כאן, כאן וכאן. אז זה נתן לנו חיסכון. אפשר בלי חיסכון, אפשר לחשב כל F2. אבל אם נסתכל בצד האחרון, אנחנו נדע אילו F2 צריך לחשב. ואז נחסוך. בעצם צריך, מספיק לחשב רק 4 ערכים ולא כולם. זאת דרך חיסכון, אתם לא חייבים חיסכון. אבל עוד פעם, אם אתם נגיד במבחן או בתרגיל בית רוצים לחסוך, זאת דרך לחסוך. אז נותר לנו רק זה וזה לחשב, ואז יש לנו תשובה סופית. ברור? מאיפה בא החיסכון? אז בואו נחשב ביחד F2-2 ואחר כך F2-8. F2-2. שוב אנחנו שולחנות כיסאות. F2-2. חברים, אם יש לכם שתי עובדים, כמה שולחנות אפשר לייצר? מינימום מקסימום. אם יש לנו שתי עובדים, כמה שולחנות אפשר לייצר? 0-1 או 2. או 0 או 1. כאילו 0-1, כן, יש שתי עובדים. שולחן אחד לא בלי שולחן. כן. או 0 שולחנות. או שולחן אחד. אם מייצרים 0 שולחנות, אז רווח הוא 0, וכל העובדים הולכים ל-F1, F1, 2, וזה 6. 6. לא יצא טוב, אופס, זה 6. אם אנחנו מייצרים שולחן אחד, מקבלים ממנו רווח 7, ואז 0 עובדים הולכים ל-F1. אז כאן רווח הוא 7. מה מקסימום? מה כאן מקסימום? 10. 7. כמה שולחנות נייצר? רגע, למה אמרת שזה 7? אמרנו, אם מייצרים שולחן 1, אז קודם כל יש לך כבר רווח 7, ואז יש לך עוד F1-1. F1-1 הוא 7. לא 1, לא 1. כמה עובדים צריך לשולחן? אם אתה מייצר שולחן אחד, יש לך 0 עובדים. נותר לך, נותר לך 0 עובדים. בין 7 ל-6, אוקיי. אז מקסימום הוא 7, לייצר שולחן אחד. כולם מסכימים, חברים? כן.
כן, בסדר גמור. יפה, אז הולכים לטבלה, ורושמים 7-1. וחסר לנו רק את החלק הזה, שאני אבקש מכם עכשיו לעשות לבד חישוב, ואנחנו נשווה, בסדר? אז בבקשה, קחו זמן, תנסו לחשב, זה הערך האחרון, אחר כך אנחנו נציף אותו, תנסו לחשב F2.8. זאת הטבלה, כתם יש לכם כל הנתונים. מי שרוב כתב, יכולים לרשום בצ'אט. בואו נעשה פה מקום ריק, שיהיה ברור. אוקיי. או שזה כבר תשובה, מישהו כתב תשובה כבר. אוקיי, אוקיי, בסדר. כן, אוקיי. עוד מישהו קיבל תשובה? אוקיי, תודה חברים, תודה. אוקיי. אז בוא נשווה ביחד, בסדר? אז אנחנו ב-F2, אפשר לייצר כיסאות ושולחנות, אנחנו נתחיל משולחנות. אפשר לייצר, אם יש 8 עובדים, או 0 שולחנות, או 1, או 2, או 3, או 4, כי כל שולחן זה 2 עובדים. אם מייצרים 0 שולחנות, הרווח הוא 0, וכל העובדים הולכים לכיסאות, זה F1.8. F1.8 זה 24, סך הכל יש פה 24. אפשר לייצר שולחן אחת, זה רווח 7, ואז 6 העובדים נותרו, עובדים ל-F1. אז זה 7 פלוס 18, 25. אפשר לייצר 2 שולחנות, אז רווח יהיה 14, כל שולחן רווח 7. ואז 4 עובדים הולכים לכיסאות שזה F1, אז כאן יש לנו 26. באופן דומה כאן מקבלים 27, באופן דומה כאן מקבלים 28, אז מקסימום הוא 28 לייצר 4 שולחנות. אז כאן יש 28, מייצרים 4 שולחנות. וזהו חברים, סוף סוף אנחנו יכולים לחשב תשובה סופית. בואו נחזור ל-F3.11. איפה זה היה? הנה, אז זה 0 פלוס F2.11, מסתכלים, F2.11 38, אז כאן יש 38, או 10 פלוס F2.8, F2.8 28, אז גם כאן יש לנו 38, בינתיים תיקו, F2.5,
17 פלוס 20 או 37 פחות. ואחרון F2-2 זה 7 גם כאן 37. חברים, למה שווה מקסימום? 38. הוא מושג בשתי מקרים. בואו ניקח את זה רק לצורך תרגיל, בסדר? אז מקסימום בשתי מקומות, לא משנה, אני בוחר שרירותי, רק לצורך תרגול לקחתי את זה. אז מקסימום שווה 38, אנחנו נייצר ארון אחד. אז אנחנו רושמים כאן 38 וארון אחד. חברים, אז מה הרווח מקסימלי שבעל מפעל יכול לקבל? 38. עכשיו שאלה שנייה, מהי תכנית ייצור? לא מספיק רווח, הוא רוצה גם לדעת כמה לייצר. כאן עוזרים לכם מספרים שכתובים בסוגריים. אז כמה ארונות צריך לייצר? אחד. אז נשום את זה בצד, X3 שווה 1. קולר, היו לנו 11 עובדים, כל ארון זה 3. אז אם בן אדם מייצר ארון אחד, כמה עובדים נותרו לו? 8. כל ארון 3 עובדים. אז כמה עובדים נותרו? היה 11. 8. אז הולכים 8. מה כתוב כאן? כמה שולחנות לייצר? 4. אז X2 שווה 4. חברים, כל שולחן זה שתי עובדים. אם אנחנו מייצרים 4 עובדים, כמה נשארו מתוך 8? 0. אבל אנחנו רוצים כל הפתרון. 0. זה 1-0. אז כמה כיסאות נייצר? 0. חברים, זאת תכנית ייצור אופטימלית, וזה הרווח המקסימלי. נשום את זה למטה בתשובה. אז בעל מפעל יכול לקבל רווח מקסימלי 38. כדי לקבל הרווח הזה אפשר לייצר ארון אחד וארבע שולחנות ואפס כיסאות. לא לשכוח לרשום תשובה סופית. רווח מקסימלי שניתן לקבל 38, תכנית ייצור אופטימלית, אז X3 שווה 1, X2 שווה 4, ו-X1 שווה 0. ראינו שיש עוד תכנית, אבל לא חייבים כל התכניות, מספיק לנו תכנית אחת. זאת התשובה. אז רווח מקסימלי שניתן לקבל 38, תכנית ייצור אופטימלי, הנה, שולחן אחת, סליחה, ארון אחת, 4 שולחנות, ו-0 כיסאות. איגו, אתה יכול רגע לראות לטבלה שעשית, הגדולה? כן, כן. תראי להעתיק משהו ולא הספקתי. כן. אני גם שם לכם אחר כך מחברת, אבל כמובן תעתיקו. הכי טוב אם בן אדם רושם לעצמו, זה ככה זוכרים יותר. אבל אם שכחתם משהו, פספסתם, תמיד יש מחברת. כמעט תמיד. יש לך פה שתי חלופות גם, כאילו. אולי כדאי לציין גם את זה. יצא לך כאילו עוד משהו עם 38, נכון? בסדר, אנחנו לא מתייחסים לזה, כן. אבל כן, אתה צריך... תוכנית ייצור או לצייר 4 שולחנות פלוס ארון אחד, או לייצר 0 ארונות ו... נכון. אבל במקרה כללי, יכול להיות שיש לך 1,000 תחלופות. אתה לא רוצה לציין כולם. אבל כן, מה שאתה אמרת, קודם כל זה נכון. ברמת עיקרון יכול לצאת שיש לך אפילו מיליון תחלופות. אתה לא רוצה לציין כולם, אבל אתה צודק. לפעמים רוצים.
אנחנו לא נעשה, אנחנו בתרגילי בית לא נתעשה. או חמש שולחנות. גם יכול לעבוד. איגור, מה רשמת שם בשורה ליד האפס? איפה שאחרי צעדו? שלא מצליח לראות. מה? זה אתה שואל? לא, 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 למעלה, למעלה, איפה? בשורה של האפס שם. אפס, אפס. בסוגריים אפס. אוקיי, זה. אם יש לך אפס עובדים, אז רווח שאתה מקבל אפס, וכמה אתה מייצר, גם כן אפס. כן, לא הבנתי מה שכתוב פשוט, תודה. בסדר, בסדר, כן. בוא נשום יותר מסודר. אופס. אפס. עוד פעם, אם אתם הבנתם, זה מצוין. יהיה תרגיל בית, אתם תתרגלו את זה. אני, כמו שאמרתי לכם, רעיון של תכנות דינמי, חברים, הוא די פשוט. פשוט לוקחים בעיה, שוברים אותה לשלבים, ופותרים לאט לאט בעיה קטנה, יותר מורכבת, עד שפותרים כל הבעיה. למרות שרעיון הוא פשוט, הוא לא כל כך פשוט, צריך ליישם אותו, לתרגל אותו בהרבה שאלות שונות, כדי לתפוס אותו, כדי שהוא יישב טוב בראש. אבל לאט לאט עם פתרונות זה נכנס לראש. אוקיי. האם יש שאלות? אם אין שאלות, נעשה הפסקה. כמה זמן הפסקה? הפסקה? כן, יפה. אז בבקשה, בואו נעשה רבע שעה. אוקיי, אז תחזרו בבקשה. זה 11:10. בסדר, חברים, אני עוצר הקלטה, תזכירו לי אם אני שוכח. אוקיי, בסדר. אז פתרנו את השאלה שמצאה תכנית ייצור אופטימלית, ואני רוצה רק לסכם ולהכיל כמה דברים. אוקיי, אז סיכום. אנחנו לא רואים מחברת. לא רואים, נכון, share screen. אוקיי, עכשיו רואים, נכון? רואים? סיכום. כן. אז אני רוצה רק להעתיק לנו את הבעיה עצמה, איפה היא הייתה. הנה, את זה אני רוצה. אוקיי. בסדר. אוקיי. הנה. אז תסתכלו, קוראים, פתרנו את הבעיה הספציפית הזו, בעזרת תכנות דינמי. בוא נשום אותה בצורה כללית. את הבעיה שפתרנו, ניתן לרשום בצורה יותר כללית, או כללית יותר. מה הכוונה כללית יותר? במקום מספרים, קודם כל, איזשהו פרמטרים או קבועים. אז C1 איזשהו קבוע כפול X1, פלוס C2 כפול X2, פלוס CN כפול XN. כאן יש לנו N משתנה החלטה, זה פונקציה מטרה, אנחנו רוצים לעשות לה מינימום מקסימום, תלוי בשאלה, מינימום או מקסימום, ואילוץ, איך נראה אילוץ? גם איזשהו קבוע כפול X, אז נגיד M1 כפול X1 פלוס M2, כפול X2, פלוס MN כפול XN, קטן שווה או גדול שווה, תלוי בשאלה, מאיזשהו A. זה יכול להיות גם גדול שווה. וכל XI גדול שווה מ-0, שלם. אוקיי, בעצם זאת הבעיה שפתרנו. פתרנו מקרה פרטי של הבעיה הזו, נכון? במקום N נעלמים היו לנו 3. אבל בסופו של דבר, ברמת עיקרון, יכול להיות שיש לנו N נעלמים. אז זאת בעיה כללית. חברים, כדי לפתור בעיה הזו, אתם יכולים לפתור אותה כבר עכשיו, אבל כאשר, אם אתם תצטרכו לפתור כזו בעיה, עבור בעיה שלנו עם 3 משתנים. היה לנו, איפה זה היה כאן, 3 עמודות, כמעט 3, כן, עמודה אחרונה רק מספר 1. אבל עבור בעיה עם N מספרים, אם אין משתנה החלטה, יהיה לכם טבלה עם אין עמודות. אז כאן יהיה לכם F1, F2, F3, עד Fn. ו-Fn יהיה צריך לקשף רק במקום אחד. כן, אז זה בגדול.
אותו רעיון, רק שתצטרכו לעבוד יותר. אין משתנה החלטה, יהיו לנו אין עמותות. אבל דרך אותה דרך, צריך לקשב F1, אחר כך בזרת F1 מחשבים F2, בזרת F2 מחשבים F3, בזרת F3 F4, תח תח תח, מגיעים FN, יש לנו תשובה סופית. זה דבר ראשון. חברים, מה יקרה אם נוסיף עוד אילוץ? יכול להיות שיש שתי אילוצים, לא אילוץ אחד, שתי אילוצים. בואו ניקח, נוסיף אילוץ. אוקיי. מה יקרה אם נוסיף אילוץ נוסף? האם אפשר לפתור? איך פותרים? אוקיי. אז כאן אתם מוסיפים עוד אילוץ, אני יודע, Z1, לא Z, נגיד, מה לא יהיה לנו? A. A1 כפול X1 פלוס A2 כפול X2, AN כפול XN, קטן שווה מ-B, או גדול שווה מ-B. עוד אילוץ. היה לנו אילוץ על כמות עובדים, אפשר להוסיף עוד אילוץ על שטח שיש במפעל או על משהו אחר. זאת בעיה עם שתי אילוצים ליניאריים. האם זה אפשר לפתור בעזרת תכנות דינמי, חברים? מסתבר שכן, אבל עכשיו במקום טבלה אחת, חברים, עכשיו במקום הטבלה הזו שבנינו, יהיו לכם הרבה טבלאות. אז עכשיו עם שתי אילוצים, אתם תצטרכו לבנות הרבה טבלאות. הרבה טבלאות, ואז מתוך כל הטבלאות נקבל תשובה. אתם רואים סיבוך, זה לא מסובך קונספטואלית, אבל זה יותר מסובך חישובית. אם באילוץ אחת היה לנו טבלה אחת, ואם אני מוסיף לכם רק אילוץ אחת נוסף, במקום טבלה אחת יש לנו הרבה טבלאות. ואם אני אוסיף לכם עוד אילוץ, יהיו לנו הרבה טבלאות תלת-מימדיות. עוד אילוץ, הרבה טבלאות ארבע-מימדיות. בסופו של דבר, יותר אילוצים, יותר טבלאות, מימד של טבלאות גדל, וזה יותר קשה לחשב. אבל זה אפשרי. אני לא אראה לכם אולי דוגמה אחת מתישהו. תכנות דינמי עם שתי אילוצים, זה נקרא תכנות דינמי כבר דו-מימדי. יש הרבה טבלאות. אולי תראו דוגמה אחת או שתיים, זה קיים, אבל אותנו זה לא ילמד משהו חדש מבחינת עיקרון או מבחינת הרעיון, לכן אנחנו לא נתעסק בזה הרבה. אבל רק שתדעו שאנחנו פתרנו היום, זה תכנות דינמי חד-מימדי, היה לנו רק מימד אחד, אבל יש גם תכנות דינמי דו-מימדי, תלת-מימדי, ארבע-מימדי, אין לזה סוף, ככל שעולים במימד זה יותר חישובים. זה לא יותר קשה קונספטואלית, אבל זה יותר חישובים. אז אנחנו בקורס שלנו נסתפק 98% תכנות דינמי רב חד-מימדי, אולי תראו דוגמה אחת או שתיים של דו-מימד, אולי, אני לא בטוח. בסדר, אבל יש גם תכנות דינמי דו-מימדי, תלת-מימדי ויותר. בסדר? ששם במקום טבלה אחת יש הרבה טבלות. בסדר, חברים? אז זאת הכללה, להוסיף עוד אילוץ, זאת הכללה. איך אפשר עוד להכליל? חברים, תסתכלו, בפונקציה מטרה, במקום פלוס, מה אני יכול לקחת? משהו אחר? מה אפשר לקחת במקום פלוס? אפשר לקחת כפל. אפשר להגדיר פונקציית מטרה אחרת? בואו נרשום את זה. דרך נוספת ל... הכללה זה שינוי פונקציית מטרה. אפשר לקחת פונקציה מטרה הבאה, למשל מקסימום x1 כפול x2 כפול x3 כפול x4 בשלישית ו-x3 בריבוע, ולהשאיר אילוצים כמו שהם היו באילוץ x1 פלוס x2 פלוס x3 פלוס x4 קטן שווה 11. הנה עוד דוגמה. כאן פונקציה מטרה היא כפלית, לא חיבורית, היא כפלית.
היה חיבור, נכון? היה חיבור, חיבורית, וכאן פונקציה מטרה כפלית. מתי אתם חושבים יכולה להיות פונקציית מטרה כפלית? מתי אנחנו כופלים דברים ולא מחברים? למישהו יש דוגמאות? בוא נחשוב על זה. אני רואה שמשהו תלוי במשהו, אולי שיש... אולי תעריף של משהו? תעריף, ריבית, ריבית, תעריף, נכון. אם היה לנו כסף והוא גדל פי 5%, כופלים ב-1.05, ואחר כך הוא קטן, אז מחלקים, אז אבל אם מדברים על הכסף, ריבית, תשלומים, לפעמים כופלים. נפחים, שטחים. נכון, נפחים, שטחים. ועוד דוגמה, הסתברויות, חברים. אתם עכשיו לומדים הסתברות. יש מקרים שהסתברויות כופלים, נכון? מכפילים. אז יש מקרים שפונקציית מטרה היא כפל. גם זה אפשר לפתור בצורה טכנו דינמי, בדיוק באותה דרך שעשינו היום, רק שבמקום סכום יהיה כפל. תסתכלו איפה זה בא לידי ביטוי, אני רוצה להראות לכם. אם הייתה לכם כזאת פונקציה מטרה, תסתכלו כבר בבקשה מה היה לנו היום, היום הייתה פונקציה מטרה חיבורית, איפה היא? הנה, תסתכלו כבר, זאת פונקציה מטרה שלנו, נכון? אתם רואים חיבורית, יש פלוס? מה היה בפתרון? בואו נסתכל איפה פתרון. בכל מקום בפתרון היה פלוס. למה היה פלוס? כי הייתה חיבורית, נכון? היה בפונקציה מטרה פלוס וגם בפתרון היה פלוס. אם בפונקציה מטרה היה כפל, מה היה כאן? זה השינוי היחיד. אם במקום פלוס היה כפל, כאן בכל מקום היה כפל, היינו כופלים. אז זה לא משהו... קונספטואלית יותר קשה. אם בפונקציה מטרה הייתה כפלית, אז במקום פלוס היה כפל כל פעם, בגדול. אז אפשר גם לפתור כאלו שאלות, בעזרת פונקציה מטרה, סליחה, בעזרת תכנות דינמי, וגם זה אפשר לסבך, אפשר להגדיר גם פונקציות יותר מסובכות, אפשר למשל לעשות משהו כזה, x1 כפול x2 בריבוע, כפול x3 בשלישית, פלוס x4, פלוס 4x4. פלוס 10x5. גם כזה דבר אפשר לפתור בעזרת תכנות דינמי. כלומר, אפשר להסתבך. עם איזשהו אילוץ. אתם רואים, אני הראיתי לכם דוגמאות פשוטות, אבל אפשר לעשות גם, לפתור כאלו שאלות, גם כאלו שאלות, כאילו, אפשר להסתבך. וגם אפשר במקום x, במקום חזקה וכפל חיבור לקחת פונקציות אחרות. מה רציתי להראות לכם? ממש דוגמה קצרה ואנחנו נסיים. אז בואו נעשה דוגמה קצרה ושאלות על תרגיל בית ונסיים. חברים, אתם מגישים מחר או מחרתיים, אני לא זוכר בדיוק תרגיל בית ראשון, אני אפרסם תרגיל בית 2 מחר או היום, כדי להגיש אותו יש לכם לפחות שבועיים, אז כמו פעם קודמת, תנסו לעשות אותו השבוע, ואם היו שאלות, תשאלו אותי בשיעור הבא. בסדר? ואז אני אעזור לכם, אכוון אתכם. אוקיי. אז שאלה אחרונה קצרה, לא נפתור אותה עד הסוף, רק נראה רעיון, ואז נדבר על תרגיל בית ראשון. תרגיל קצר. רק כדי לראות שאתם מבינים, אני יודע שאתם כבר עייפים, ששבת מתקרבת, אז נעשה את זה יחסית זריז. פטור בעיית אופטימיזציה הבאה, פטור בעזרת תכנות דינמי, תכנות דינמית, בעיה הבאה. עוד פעם, לא ניכנס לכל הפרטים, הנה הבעיה. אנחנו רוצים למקסם x1 כפול x2 כפול x3 בריבוע, והנה אילוץ. x1 פלוס x2 פלוס x3 קטן שווה 10, xi גדול שווה 0, שלם. i זה 0, זה 1, 2, 3. 1, 2, 3. זאת הבעיה, חברים, תשימו לב, היא מאוד דומה למה שעשינו עם התכנית ייצור, נכון? רק שבתכנית ייצור היה כאן סכום. וכאן יש כפל ויש חזקה. מאוד דומה. אתם רואים שמאוד דומה? איך נפתור שאלה? בשלבים. קודם כל רק x1, אחר כך x1 ו-x2,
בדיוק כמו קודם, ואחר כך כל הבעיה, הכל. מוכנים? עוד פעם, חברים, אני עכשיו לא אעצור כאן לכל הפרטים, כי ראינו את זה בדוגמה קודמת, אני רוצה להדגיש לכם איך עושים כפל וחזקה. אוקיי, אז יש פה F1, F2, F3 כמו קודם, אז יהיה לנו משהו כזה. F1, עכשיו זה מ-0 עד 10. בואו נעשה את 8 יותר פשוט, יותר קצר, נעשו פה 8. אוקיי, אז F1 צריך לחשב, F2, זה F1, זה רק X1, זה F2 וזה F3. אז צריך לחשב F1, F2, F3, F1 מ-0 עד 8, F2 מ-0 עד 8, ו-F3 רק בנקודה 8, כי זה יש, מה שיש בהתחלה. אוקיי, זאת תשובה סופית. אוקיי, בואו אני מקטין. אוקיי. אתם רואים בדיוק כמו קודם. רק לא הגדרתי לכם מה זה F1. F1, Z, כמו קודם, זה מקסימום, אנחנו מדברים בבעיית מקסימום, מקסימום. שניתן לקבל כאשר אפשר להשתמש רק ב-X1 ויש לנו Z יחידות אילוץ. כמו קודם, F1Z זה מקסימום שניתן לקבל כאשר אפשר להשתמש רק ב-X1 ויש לנו Z יחידות אילוץ. מה זה X2, F2 חברים? זה מקסימום שניתן לקבל מ-X1 ומ-X2, כאשר יש לנו Z יחידות אילוץ. ו-F3 זה בעצם פתרון של כל הבעיה. אני רוצה שאתם תעזרו לי עם F1 חברים. מה ההשפעה של F1 אם יש לכם 0 יחידות אילוץ? אם X1 הוא 0, כמה תקבלו כאן ב-F1? 0. זה בלי מקדם, 0. אם יש לכם רק 1, כמה יתקבלו כאן? 1. 1, אז זה פשוט. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ברור? כן. בוא נחשב משהו באמצע שזה יהיה לנו פשוט. בוא נחשב F2-4. F2-4. אז עכשיו מותר לכם להשתמש גם ב-X1 וב-X2. אתם רואים ש-X2 לוקח מאילוץ רק 1. אז אם יש לכם 4 יחידות אילוץ, כמה, מה יכול להיות שווה X2? 4. מ-0 עד 4. 0 או 1 או 2 או 3 או 4. כמו קודם. מה ניקח? מינימום, מקסימום? מקסימום. מקסימום. נכון, מקסימום. חברים, אם X2 שווה ל-0, מה יהיה ההשפעה של הגורם הזה? 0. 0. בגדול זה ככה, זה 0 כפול F1-4. נכון? משתמשים ב-X2-0, זה נותן לנו 0, וכל השאר הולך ל-F1. F1-4 זה 4, 0 כפול 4 זה 0. אז כאן זה 0. אם F2 שווה 1, כמה זה נותן לנו, כמה X2 נותן לנו? 1. 1 כפול המשך, כפול F1, 3. 3. אתם רואים, קודם זה היה פלוס, עכשיו זה תמיד כפול, וזהו. כן. אז זה 3. אם X2 שווה 2, זה נותן לנו 2, כפול המשך, F2, 2. זה נותן 4. אם X1 זה 3, אז זה 3 כפול המשך, F1, 2, F1, 1, זה 1 כפול 3, זה 3, וכאן מקבלים 0. מה מקסימום? 4. 4, צריך להשקיע ב-X2, 2. ככה ממלאים את כל העמודה, ואז מחשבים F3, 8. בדיוק. כמו תכנית ייצור אופטימלית שעשינו קודם,
רק שבמקום פלוס יש כפל. בסדר? איגור, אפשר עוד הפעם בבקשה איך עשית את F1? F1, כן. F1 יש לך רק X1. אז אם יש לך 0x1, הרווח יהיה שווה 0. כי אתה מציב במקום x1, 0. אם יש לך 1x1, אז הרווח שלך יהיה 1, כי הוא צריך משאפ 1, אתה מייצר 1, אתה פשוט מציב כאן 1 ומקבל 1. אם יש לך 2x1, הרווח שלך 2. אתה פשוט מסתכל בנוסחה. אוקיי. Okay. בסדר? פשוט, אתה פשוט תוחם כאילו את ה-x'ים ו... כן. מקדמים. אני מסתכל okay. כמה מהירות זה לוקח, כן, וכמה להציב, כן. אני מסתכל בשתי, כאן וכאן. תסתכל למשל עוד, אתה שאלת. אם היה כאן למשל בריבוע, אז הייתי מציף עם קצחת בריבוע. אז היה כאן 1, 4, 9, 6, 25. נכון. אבל לא היה ריבוע הזה. וזה בעצם בדיוק, כמו שהיה לנו בפתרון עם תכנית ייצור, רק ששם היה פלוס, ושם שמנו בכל הנוסחות פלוס, וכאן זה כפל. אז ככה פותרים בעיית כפלית. בסדר? אין לי פתרון, אתם יכולים לפתור, לבדוק מה יוצא כאן. יפה חברים, ראיתם היום שלוש, שזה מצוין, דוגמאות. דוגמה של מציאת מסלול הכי קצר בגלל שכבות, תכנית ייצור אופטימלית, וגם בעיה כפלית. קודם כל זה מצוין, בשיעור קודם ראיתם עוד שתי דוגמאות, אז לכן עכשיו יש לכם בסיס ראשוני להביא מה זה תכנות דינמי, וזה טוב כי זה מאפשר לנו לעשות גם תרגיל בית בנושא. איגור. כן. בגלל שהמקדם של X3 שהוא בריבוע, המקדם שלו זה בעצם 1, אז זאת אומרת, אתה יכול לדחוף ב-8 אפשרויות 8 פעמים, אז אנחנו נעשה 8 קווים למטה, נכון? עוד פעם. יש לך אופציה גם לשים 1, גם לשים 2, גם ב-8, בבדיקה של F3-8. בוא נראה, שאלה טובה. אפשר, ככה, הקווים שעשית, אפשר לעשות 8 כאלה. בוא נראה, נכון? F3-8, נכון? המקדם שלו 1, ולא כמו הארונות שהמקדם שלו הוא 3. נכון, נכון, נכון. מכיוון שמקדם של X3 הוא 1, אז צריך לעבור על כל 8 אופציות. אז זה שווה מקסימום, X3 שווה 8, 0, או X3 שווה 1, תה, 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 עד X3 שווה 8. נכון? זה קפץ לי. וצריך לעבור על כל 8 אופציות, נכון. ומכל אופציות ניקח המקסימלית. כאן יהיה 0. אם X3 זה 0, כל המכפלה יהיה 0. גם כאן יהיה 0. וכל השאר צריך לחשב ולראות איפה יהיה מקסימום. בואו נסתכל ביחד, חברים. זה לא בגלל המקדם של פונקציית המטרה, זה בגלל המקדם של האילוץ. ערכים כאן הם בגלל אילוץ, נכון. הערכים האלו הם נקבעים לפי אילוץ. הערכים האלו. ומה שכתוב בזה... סליחה. כן, כן, תגיד. לא, אני אומר שגם אם המקדם היה גדול מאחד, אבל הוא לא היה באילוץ, הוא היה בפונקציית מטרה, עדיין זה לא משנה, עדיין זה היה 8 אפשרויות. כן, נכון. בדיוק כמו בשאלה עם הכיסאות, כן. בואו נציב כאן, תסתכלו. אם אתם מציבים ב-X3-1, אז אתם מקבלים X3-1 בריבוע. אופס. 1 בריבוע. וכפול, כל השאר הולך ל-F2. F2-6, לא חישבנו. אם אתם רוצים X3 שווה ל-2, אז מסתכלים כאן זה 2 בריבוע, פלוס המשך F2-5, וככה ממלאים את כל ומחפשים מקסימום, לפי פונקציה מטרה. וזה בתנאי שכל X'ים כאן הם, יש להם אותו מקדם אחד. אם היו מקדמים שונים זה משפיע על פתרון. בדיוק כמו שראיתי. לא F2-5 ולא F2-6. עוד פעם, מה אמרת? תראה את רגע למטה. אני כנראה לא הבנתי. למה? אני טעיתי. כאן זה 7. תודה, לא, לא. כאן זה 7. אוקיי, 7 ו-6. יפה, כן, כן, כל הכבוד. תודה רבה. אז בתרגיל בית, אני לא זוכר 3-4 שאלות, אתם תפתרו לבד, תבדקו ותראו איך זה עובד.
כמו שאומרים חברים, תכנות דינמי זה כמו נהיגה, עד שאתם לא נהגים, עד שאתם לא פותרים שאלות, הסימון לא נופל עד הסוף. צריך לפתור שאלות. אפילו אם הבנתם היום הכל, ופעם קודמת הכל, עד שלא פותרים שאלות לבד, לא מרגישים את זה עד הסוף, כמו נהיגה. אז צריך ללכת ולפתור, בסדר? אז כאן אנחנו נסיים. נצטרך לחשב עכשיו את כל עמודה 2, כמעט, ולא כמו פעם כבר. כן, כאן צריך הכל. כאן אין חיסכון, נכון. יפה מאוד. חברים, אז בואו שאלות על התרגיל בית ראשון, ואנחנו מסיימים.